אם הייתם אומרים לי עכשיו שיש תוכנת עריכת וידאו שהיא בחינם, שאנחנו יכולים להוסיף לה גם גרפיקה וכתוביות, הייתי אומר לכם, וואו, זה ממש לא הגיוני. אבל הנה, יש תוכנה כזאת, יש חיה כזאת, היא נקראת היט פילם אקספרס. זה, זוהי תוכנת עריכה לוידאו מעולה שאפשר להכניס לה גם גרפיקה ואפשר אה, לעשות איתה המון דברים אה, מדהימים. אז אנחנו נמצאים עכשיו בעמוד אה, ההורדה שנמצא ב-fxhome.com/express, לינק יצורף בתחתית בתיאור של הסרטון. אז החברה עצמה נקראת היטפילם ואנחנו נמצאים בגרסה של האקספרס שלה, יש גם גרסה בתשלום, אבל תאמינו לי שאחרי שערכתי מעל ל-300 סרטונים בתוכנה הזאתי היא בחינם והיא עושה את העבודה ושווה להוריד אותה. אנחנו נלחץ על הכפתור הכחול של get hit film express ופה אה, מבקשים מאיתנו אה, לעשות share אה, אם אתם רוצים לעשות share איפשהו אתם יכולים לעשות את זה אתם יכולים גם לוותר על זה על לחיצה של x אתם לא חייבים אה, למרות שזה יהיה ממש נחמד ואתם צריכים להכניס פה את השמות שלכם אז אני אכניס לדוגמה הנה אלון אלוש אני מישראל אני אכניס כתובת של מייל אני אכניס uh, uh, סיסמה ולאחר uh, מכן אני אכניס את הגיל שלי מעל גיל 18 האם אני רוצה להיות חלק מהרשימת דיוור שלהם בטח אין בעיה תכניסו אותי לרשימת הדיוור ותשלחו לי את הלינק לתוך המייל עכשיו בינתיים שולחים לכם פה עוד לינק כדי שתיכנסו uh, uh, ותלמדו קצת על התוכנה uh, זה באנגלית מי שלא מבין יכול לוותר על זה אין עם זה בעיה מפה נצטרך לגשת לתוך האימייל שלנו ומשם ללחוץ על הלינק בכדי להוריד את התוכנה. בתוך כתובת המייל שלי יש לנו עכשיו את הלינק עצמו להורדה ובואו נגיע אליו ונראה איפה הוא נמצא לנו. הנה, download your hitfilm express installer. אני אלחץ על הלינק ואז הוא שואל אותי אם אני רוצה לווינדוס או למק. אני אגיד לו שאני רוצה לווינדוס והלינק יתחיל להוריד לי את הקובץ להורדה להתקנה. וזהו, זה היה כזה פשוט. היי לכולם, אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על עדכון הגרסה של היטפילם אקספרס. היטפילם אקספרס השתדרגה לגרסה מספר 9. כדי לדעת אם אתם נמצאים על גרסה 8, אתם יכולים ללכת לתוכנה עצמה, ואם אתם רואים שבצידו התחתון, בחלק השמאלי של התוכנה, כפתורי האקספורט, שני האייקונים האלה שאני עכשיו מסמן אותם, נמצאים אצלכם, סימן שאתם נמצאים בגרסה מספר 8, השינויים לגרסה מספר 9 הם מאוד מינוריים, כלומר קטנים. אנחנו נלך אל ההורדה של fxhome.com סלש אקספרס, כמובן שאני אשים לכם את הלינק להורדה לעמוד הזה ישירות uh, בשיעור ונלחץ על הכפתור הכחול, get hit film express free. אנחנו uh, מתבקשים פה בעצם לעשות איזה share, אנחנו לא חייבים, פשוט נלחץ על אחד הכפתורים, אני נלחץ על הפייסבוק, יפתח לי חלון של להתחבר ולעשות בעצם את הש אני אבטל אותו על ידי לחיצה על ה-X וכעת אני צריך למלות את הפרטים שלי על מנת להירשם ולהוריד את התוכנה מחדש. אתם יכולים לבחור אם להירשם או לא להירשם לרשימת הדיבור, אני בוחר שכן כדי לקבל כל הזמן עדכונים על גרסאות חדשות של התוכנה, ורשום פה send me the express download, כלומר בואו נקבל עכשיו את הלינק דרך המייל כדי להוריד את התוכנה של גרסה מספר 9. הוא מתבקש מאיתנו גם כמובן לשים את הגיל שלנו, אני מעל גיל 18, ואז אני נכנס על הכפתור הכחול, והוא רושם לנו הודעה אימייל, נשלח אלינו. ועכשיו אנחנו צריכים להיכנס אל תוך תיבת המייל כדי להוציא את הלינק להורדה של היטפילם אקספרס גרסה מספר 9. אז הנה האימייל שהגיע שרשום download hitfilm express now זה בעצם האימייל שנשלח אליי על מנת שאוכל להוריד את גרסה מספר 9, נלחץ על הכפתור הכחול download your hitfilm express installer ונבחר בהורדה של windows. בזמן שהתוכנה יורדת אני רוצה לעדכן אתכם שאם יש לכם כבר את התוכנה של גרסה מספר 8 מותקנת על המחשב אין בעיה ולא צריך להסיר אותה, התוכנה של גרסה מספר 9 מותקנת כתוכנה בפני עצמה. לאחר שהתקנתם את גרסה מספר 9 ואתם רואים שהיא עובדת והכל בסדר בה ואתם יכולים לטעון את הסרטונים והקבצים שלכם מגרסה מספר 8, תוכלו בעצם להסיר את התוכנה הישנה. זה לא בעצם שדרוג של התוכנה הקיימת, אלא גרסה מספר 9 היא כתוכנה בפני עצמה. היט אקספרס 8 תצטרכו בעצם להסיר אותה ידנית אה, בכל מקרה. תוכנה עכשיו ירדה ואנחנו עכשיו אה, נלחץ על האינסטולר שלנו. אנחנו נתקין את היטפילם אקספרס. נלחץ נקסט. נאשר את ההסכם. נקסט. נבקש את הגרסה המלאה של התוכנה, קומפליט. ונלחץ אינסטול. ורשום לנו עכשיו, נסמן את הצ'קבוקס כמובן, כי אנחנו רוצים להפעיל את היט פילם אקספרס החדש, ונלחץ על פיניש. אז עכשיו התוכנה תעלה לנו אוטומטית, היא כרגע לא עולה לי אוטומטית, וזה אכן משהו שרציתי להראות לכם, והסיבה שהיא לא עולה ויש לנו את תודעת השגיאה הזאת, היא פשוטה מאוד. שימו לב מה היא אומרת, another instance of hit film is already running, כלומר, גרסה מספר 8 כרגע עובדת, היא פתוחה בעצם על המחשב, לכן אצטרך לסגור אותה, ולהפעיל, את גרסה מספר 9, hit film express new, זה בעצם הגרסה החדשה, אני אלחץ עליה וחלון הפופ-אפ הזה קופץ לנו, שבעצם אומר לנו עכשיו, אה, הגיע הזמן אה, להכניס את האימייל והסיסמה שהכנסנו כשנרשמנו להורדה של ההתקנה של התוכנה הזאת. אז אני אלך ל-activate end unlock, אני אכניס את האימייל שלי ואני אכניס את הסיסמה שהאזנתי אותה ואני אלחץ על לוגין. לאחר שביצענו את ההאזנה של הפרטים, הוא מבקש ממנו לעשות עכשיו ריסטארט התוכנה, על מנת שהוא יוכל להציג לנו את כל המאפיינים שלה. אני יכנס על קלוז, אני אסגור את התוכנה. אני מפעיל עכשיו את התוכנה מחדש, אחרי שבעצם הכתבתי אותה. ויש לנו את היט פילם אקספרס, גרסה מספר 9 חדשה, עובדת ומותקנת על המחשב שלנו, ואני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם עכשיו עם כל העניין של ההתקנה והאקטיבציה. של התוכנה עצמה. בכדי לעבוד עם עברית בתוכנת עריכה שנוריד אותה, נצטרך לעבוד עם התוכנה הזאתי שנקראת Lengover. Lengover זו תוכנה שעושה קסם שאני אראה לכם אותו כעת. יש לי פה סוג של צמח שפתחתי אותו, ורשום טקסט לדוגמה. אני תכנתתי את התוכנה הזאתי שברגע שאני אקליק על F4, הוא ישנה לי את הסדר של הטקסט איכשהו רשום. עכשיו, למה אנחנו בעצם צריכים את הפונקציה הזאתי? בגלל שכשאנחנו משתמשים בעברית בתוכנת עריכה, אנחנו צריכים להפוך את הטקסט ורק אז להכניס אותו, מאחר והתוכנה היא לא תומכת בכתיבה עברית כמו שצריך, ובגלל זה אנחנו משתמשים בזה. לאחר שהורדתם את התוכנה אה, שיושבת בתוך languageover.com, לינק יצורף לתחתית אה, בתיאור של הסרטון הזה, אתם תוכלו להיכנס לתוך ההגדרות, בעת לחיצה על הפתיחה של התוכנה, וללחוץ על הגדרות, ובהגדרות אתם יכולים לסדר לדוגמה שהמקש, כמו שאתם רואים פה, שלום הופך ל... מולש לצורך העניין פה, אני יכול ללחוץ על החלף מקש ולשנות את המקש שאני רוצה שייצור את הפונקציונליות הזאת ולשמור את זה. במקרה שלי, F4 הופך לי את האותיות ולדוגמה, אם עכשיו כתבתי איזה משהו באנגלית, F3 יהפוך לי את זה אה, מאנגלית לעברית. זה המקשים היחידים שהם נשארים אצלי פעילים מתוך התוכנה הזאת אני אלחץ שמור וזה מה שלנג אובר עושה. שזו תוכנה מעולה, אז תורידו את התוכנה הזאת ותתקינו אותה, תגדירו את הפונקציונליות שלה ונמשיך משם. בואו נדבר על סידור הקבצים ועל איך שאני מתנהל איתם על המחשב שלי. אז נניח שעכשיו צילמנו את הפרסומת שלי, בדרך כלל מה שאני אעשה, אני אצור תיקייה בשם של אותו פרסומת שאני ארצה לתת, במקרה הזה קראתי לזה TV, ואני ברגע זה מראה לכם איך היא נראית מבפנים. אז יש לי את קובץ הפרויקט. של אותו uh, סרטון שאני צריך לערוך בתוכנה של היטפילם, יש לי תיקייה של ה-voice over, זאת אומרת כל רקע שאני הקלטתי מראש במחשב שאותו אני אשים במהלך הסרטון כשאני מראה את עצמי הולך ברחוב, ויש לי תיקייה של מקטעי וידאו שצילמתי ותיקייה של הגרפיקה, כל הטקסטים שייצרתי במקרה הזה בפוטושופ אם אתם לא יודעים פוטושופ אז במקרה שלכם אתם תייצרו אותם בתוך התוכנה עצמה ולא תצטרכו לייצר אותה כאן. אז אם אני נכנס לתיקייה של ה-voice over, אני אישית אוהב לקרוא למקטעים שלי בסדר אה, מ-1 ומעלה, ככה אני זוכר מה ראשון, מה שני, מה שלישי, ולדוגמה אני אשמח לכם הקלטה. לקוחות תמיד שואלים אותי, אלון, מה אני עושה עם הסרטון תדמית שלי אחרי שצילמתי אותו? אז זה לדוגמה הייתה הקלטה של אחד המקטעים שאחרי זה אני מדביק אותה ביחד עם הגרפיקה על הצילום וידאו. בוידאו אתם יכולים לראות את הצילום עצמו שאני מצלם מהתסריט שכתבתי. אז לדוגמה אני הנחתי את המצלמה, אני הולך אחורה ואני אצלם את עצמי עכשיו הולך בכיוון המצלמה. ואם אני אלך לתיקייה של הגרפיקה אז בתוכה יש לי את כבשי פוטושופ שלי, בה אני בעצם אה, מייצר את הגרפיקות. בגלל שיש לי כל מיני טקסטים שייצרתי אותם בתלת מימד, כמו זה שרשום עליו לקוחות, ובפרסומת עצמה רואים שזה כאילו נמצא על המשטח של הספסל, העדפתי להשתמש בו בפוטושופ. זה בערך הצורה שאני עורך את כל הפרויקט הזה, וככה אני שומר על הסדר. ואני לא יכול להסתבך עם זה, זאת אומרת שיש לי תיקייה לגרפיקה, תיקייה לווידאו, תיקייה להקלטות שמע שלי והפרויקט עצמו שהם נמצאים אצלי תחת תיקייה הגדולה שנקראת קליפס, ובתוכה נתתי את השם של התיקייה של הפרויקט עליה אני עובד. אני מקווה שהשיעור הזה היה מועיל לכם ואני ממליץ לכם לסדר גם בעצמכם את התיקייה בצורה הזאת. אז הורדנו את היטפילם אקספרס והתקנו אותה והכתבנו אותה עם המייל והסיסמה שאיתה הורדנו את התוכנה מראש. ועכשיו אנחנו נמצאים פה במסך הבית. בחלק שנמצא פה מצד שמאל למעלה, תוכלו לראות כל מיני פרויקטים שכבר עבדתם עליהם בעבר, כרגע אין לנו פה כלום. יש לנו למעלה את הכפתור של ליצור פרויקט חדש או לפתוח פרויקט קיים. יש לנו פה כל מיני אה, סוגים של אה, add-ons, שזה אומר פלאגינים שאפשר לקנות, פלאגינים למתחילים. פלאגינים שמוסיפים אודיו לשמע, תיקוני צבע וכו' וכו', אתם גם לא תצטרכו את זה כרגע לפחות. וזה מה שיפה בתוכנה הזאתי, היא בחינם, ואתם יכולים לקנות את כל מה שאתם רוצים לפי מודלים מאוד קטנים. כאן יש לכם כל מיני סוגים שונים של מדריכים שיכולים לעזור לכם ליצור דברים מגניבים, כמו איך ליצור את ה-Light של Star Wars, וכל מיני דברים מאוד מאוד מגניבים. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נלחץ על ה-new שלנו כדי ליצור פרויקט חדש ובחלון הזה שימו לב שפה למעלה יש לנו את הטאבים אז הטאבים שלנו הם לפי home שזה אותו מסך, יש לנו את הפרויקט שעכשיו אנחנו מתמקדים עליו ופה למעלה יש לנו גם אה, פייל שאנחנו יכולים לפתוח פה אה, גם פרויקטים חדשים יש פה כמה מקומות שאתם רואים שאפשר לשחק עם זה, יש לנו פה כל מיני options שאנחנו יכולים ללחוץ לא ניכנס גם לזה עכשיו Eh, כי אין סיבה, באמת כל ההגדרות ההתחלתיות הן בסדר גמור. Eh, יש לנו פה את השם של הפרויקט שעדיין לא שמרנו אותו. יש לנו פה לעשות אנדו eh, ו-re לכל מיני דברים שאנחנו רוצים לעשות eh, לחזור אחורה eh, פעולה, ללכת קדימה פעולה. וזה eh, מסך הפרויקט שלנו. במסך הפרויקט... אנחנו לרוב נצלם על 1080p HD, שזה לרוב ההגדרה הסטנדרטית שיש לכם בסמארטפונים ובמצלמות המקצועיות שלכם. יש לכם 25FPS ו-30FPS, שזה מספר התמונות שיש בשנייה. זה לא משנה מה תבחרו, כי ברגע שתכניסו את הסרטונים לתוך העריכה עצמה, אוטומטית הוא ייתן לכם כבר הודעה שהסרטונים שלכם הם בפורמט אחר, והוא יתקן אתכם אוטומטית. אז גם בזה התוכנה עוזרת לכם להבין הרבה דברים. Uh, כאן למטה בטאב הזה אתם יכולים לראות uh, שההגדרה שלנו היא 1920 רוחב המסך על 1080 גובה המסך. הפריימרייט כמו שאמרנו ה-FPS הוא 25 uh, תמונות לשנייה כרגע. והעוד יש לנו על 48 אלף הרץ. לא צריך להבין יותר מזה, לא צריך להסתבך יותר מזה, זה באמת מספיק. אז uh, כדי להתחיל את הפרויקט החדש שלנו אחרי שלחצנו New אנחנו uh, הגדרנו פה את הדברים ונבחר בסטארט אדיטינג. בעצם הגענו אל תוך הפאנל העריכה הראשי, שימו לב שאנחנו נמצאים בטאב של האדיט. עכשיו, התחלנו בהום, פערנו לפרוג'קט כדי להגדיר את כל מה שיש פה, אפשר גם אחרי זה להגדיר אה, ולשנות, אין עם זה בעיה, גם אחרי שהתחלתם לראות את הסרט, והגענו אחרי זה לטאב האדיט, ובטאב האדיט יש פה את כל הפאנלים של מה שאנחנו צריכים להכיר, ואנחנו נדע את זה בסרטונים הבאים, אבל רק כדי אה, לסדר אתכם כרגע, נלחץ על פייל. סייב ונשמור את הפרויקט שלנו ונקרא לו לצורך העניין עכשיו פרסומת. זהו, כרגע הפרויקט שלנו שמור, אנחנו רואים שרשום לנו פה פרסומת. זה מה שיש לנו לעשות, בואו נמשיך בסרטונים הבאים. מגיע השלב הזה שאתם רוצים להוסיף מוזיקה משלכם ואתם לא יודעים מאיפה או של שמזכויות היוצרים האלה שוות או מה לעשות ואיך לעשות אז הנה בבקשה הפתרון שלכם לסרטונים שאתם מייצרים ליוטיוב. יש לנו כאן את ספריית האודיו בשביל להיכנס לספריית האודיו, אנחנו צריכים חשבון של גוגל עם ערוץ יוטיוב שיש לנו. אחרי שהסדרנו את הדברים הללו, אנחנו נכנסים ליוטיובcom ודיו לייבררי music ובתוכו יש לנו פה כמה וכמה דברים ואני אסביר לכם אותם עכשיו. דבר ראשון, יש לנו מוזיקה. מה זה אומר? זה אומר שיש לנו פה כל מיני סוגים שונים של ז'אנרים, ג'אז, בלוז, היפ-הופ, כל מיני סוגים שונים של מקצבים, לפי מצבי רוח, אפילו לפי כלים. לפי משך של זמן והייחוס. על הייחוס אני רוצה לדבר קצת עכשיו. הייחוס בא להגיד דבר מאוד פשוט. האם אני צריך לתת קרדיט בתיאור של הסרטון ליוצר של המוזיקה או שאני לא צריך. אז אני יכול בדפולטיבי להראות את כל הרישיונות או שאני יכול לבחור שאני רוצה שיהיה רק אה, מוזיקה בלי ייחוס. לרוב אני בוחר מוזיקה בלי ייחוס אז בואו נשמיע עכשיו סרטון אה, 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 סוג של אה, מוזיקה לדוגמה. אם אני רוצה להוריד אותה אז קודם כל אני יכול לראות כזה את דבר, אתה יכול להשתמש בשיר הזה בכל אחד מהסרטונים שלך, איך נראה אחד עם יחוס? ברגע שאני אשנה פה את ההגדרה ואני אפתח את זה, אתם רואים שרשום פה שצריך לשים את שם האמן, הסוג יחוס שיש לו מבחינת הקריאיטיב. אז... אז בחרנו בין יחוס ואני רוצה לבחור לדוגמה מוזיקה שהיא מוזיקה של היפ-הופ. אז לחצתי על היפ-הופ ואם אני גולל למטה, שימו לב שהוא גולל ויש המון המון סוגים של מוזיקה. לא צריך ללכת לחפש בכל מיני אתרים אחרים. אם יש משהו שאתם ממש אוהבים, אתם מסמנים אותו כי אהבתי, אתם יכולים להשמיע אותו. אני ארצה להוריד אותו, פשוט אני נלחץ על ההורדה, וזה ירד לי, ואז אני אוכל להכניס את זה לתוך התוכנה שלי, ולהשתמש במוזיקה הזאת בלי שום בעיה. וזה אחד הכלים הכי טובים שיש ליוטיוב להציע, מבחינה של להוסיף מוזיקת רגע. בנוסף, יש גם אפקטים קוליים. באפקטים קוליים יש כל מיני סוגים שונים של צלילים, גם לפי קטגוריות, לדוגמה חבטות. תוכלו להשתמש בדברים האלה גם בסרטונים שלכם. אז זה הפתרון שלכם מבחינת אה, אפקטים של קול. אני מקווה שהדבר הזה יעזור לכם להכין סרטונים ברמה יותר גבוהה באמצעות זה שאתם נעזרים פה בכל הכלים שיש ליוטיוב לתת לכם על מנת לשים פה את המוזיקה. פייסבוק רוצה לתת לכם את הכלים הכי טובים ליצור אה, וידאו ולעשות את זה בצורה הכי טובה שיש ובכדי לעזור לכם בתור יוצרי וידאו היא נותנת לכם את הכלי הבא יש לכם את היכולת להיכנס לתוך פייסבוק קום סאונד קולקשן וסאונד קולקשן סטאב ולהגיע לעמוד הזה בתוכו תוכלו למצוא גם אפקטים קוליים וגם תוכלו למצוא כל מיני רצועות שמע גם לפי ז'אנרים לדוגמה נבחר בבלוז הכלי הזה הוא מצוין בכדי לתת לכם את היכולת להוסיף מוזיקת רקע לסרטונים שאתם מייצרים לפייסבוק ובככה הוא פותר אתכם מהרבה בעיות של להוריד מוזיקה שהיא לא חוקית או לא שלכם בשביל זה פייסבוק יצרה את הכלי הנהדר הזה את היכולת להעלות מוזיקה שהיא תוכל לעבוד עם הסרטונים שלכם בפייסבוק. כאשר אנחנו מביאים סרטון שצילמנו אותו בסמארטפון או במצלמה רגילה, לפעמים יכול להיווצר אה, מצב ששווה לדעת איך להתייחס אליו, וזה ממש פשוט לסדר אותו. אז הבאנו את הסרטון שצילמנו לדוגמה מהסמארטפון אל תוך התוכנה, ואנחנו נגרוא אותה אל תוך ציר הזמן, אבל שימו לב מה קורה בחלון של הוויור עצמו. השמיים למטה והבריכה למעלה, כלומר הסרטון נכנס לנו הפוך לתוך תוכנת העריכה. איך אנחנו מסדרים את זה? אנחנו בוחרים את הסרטון, וכאשר הוא מסומן בכחול, אנחנו הולכים לחלון ה-Controls, ובתוכו נקליק על המשולש שנמצא ליד שורת הטרנספורם. בשורה הרביעית שרשום לנו רוטיישן יש לנו פה אינפוט מסוים, שברגע שאני שנלחץ עליו פעם אחת עם העכבר, הוא בעצם מסמן את המעלות של הרדיוס העגול של הסרטון, כלומר... אם אני ארשום פה 100, 180 מעלות ואני נלחץ Enter, שימו לב שהסרטון בעצם התהפך ב-180 מעלות, ועכשיו אני רואה שהשמיים למעלה ושהבריכה נמצאת למטה. אם אני אשחק פה עם המחוגה שיש לי על השורה הזאת של הרוטיישן, שימו לב שאני יכול לסובב את הסרטון איך שאני רוצה ולהציג אותו גם איך שאני רוצה. אז אני יכול לרשום פה 90, ואז הוא יסובב לי אותו על הצד, או מינוס 90, ואז הוא יסובב לי אותו לצד השני שלו. במקרה שלנו הסרטון יגיד... יהיה הפוך אז אני ארשום 180 מעלות כי בעצם אני רוצה שהשמיים יהיו למעלה והבריכה תהיה למטה. בנוסף על כך אני רוצה גם להראות לכם איך ניתן לשנות את הגודל של הסרטון עצמו כאשר אנחנו נמצאים בתוך הוויואר שלנו וזה בצורה מאוד פשוטה. כאשר אני אקח את הסמן של העכבר ואני אלך לאחת הפינות כשהסרטון בחור אני אוכל לשנות את הגודל שלו אבל שימו לב שהגודל שלו מתעוות מאחר ואנחנו לא שומרים על הפרופורציה, אז איך אנחנו בעצם שומרים על הפרופורציה שלנו? כאשר נלחץ על מקש השיפט כל הזמן כשהוא בחור במקלדת, ואז נסמן את אחת הפינות של הסרטון, שימו לב שעכשיו הסרטון יכול להיות קטן יותר או גדול יותר, אבל הוא נשאר באותן פרופורציות ולא מאבד אותן. כאשר אני אעזוב את הסמן של העכבר, אני יכול לעזוב את השיפט, ועכשיו הסרטון מופיע לי פה בקטן, אבל עם הפרופורציות הנכונות. בואו נוסיף עוד סרטון אחד מעליו, ואני רוצה לראות לכם עוד פיצ'ר קטן. אז שוב, הסרטון הגיע הפוך, אני הולך לחלון ה-Controls לטרנספורם, אני נלחץ פה על 180 מעלות כדי לסובב אותו, וכאשר סובבתי אותו, אני רוצה עכשיו שהקטנה, והגדלה שלו לא תתבצע מהמרכז, אלא תתבצע מהפינה ההופכית שלו. אז על מה אני בעצם מדבר? אם אני אלחץ על קונטרול ושיפט ביחד, ואז אני אסמן עם העכבר באחת הפינות, שימו לב שעכשיו שאני מקטין ומגדיל את הסרטון, זה בא אה, ביחס לנקודה ההופכית של איפה שאני נמצא. כלומר שאם אני אסמן את הנקודה הזאת, הנקודה הזאת תהיה הנקודה ההופכית שלי, ואז אני אתייחס אליה. אז יש לנו שתי, שתי צורות בעצם להתייחס לסרטונים שלנו. או עם שיפט ולחיצה ואז ההקטנה והגדלה עם המרכז, או קונטרול שיפט ואז ההקטנה היא בהתאם לנקודה הנגדית שמאיפה שאנחנו רוצים להקטין ולהגדיל. כל אחד משתמש איך שהוא רוצה, אין צורה אחת שהיא נכונה. אני מקווה שהסרטון הזה מאוד עזר לכם להבין מה קורה שהסרטונים הפוכים ואיך לשחק איתם עם הגדלים שלהם. אני רוצה להראות לכם עוד כמה דברים שאפשר לעשות עם חלון המדיה שלנו. אז אנחנו לפעמים צריכים להתחיל לסדר את החלון הזה, שהוא יהיה קצת יותר מסודר, מאחר ולפעמים יכול להצטבר לנו שם המון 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 סוגים שונים של תמונות, קבצי שמע וקבצי וידאו. אז איך אפשר לעשות את זה? אז קודם כל אתם יכולים א' לקחת את הפאנל הזה וממש לגרור אותו ושימו לב שכעת אה, התוכנה נותנת לי אפשרויות. אני יכול למקם אותו לדוגמה כאן אם אני אה, עומד עכשיו על התיקייה ככה ולשים עכשיו את החלון הזה פה ועכשיו הוא נפתח לי בגדול. אני יכול להמשיך לגרור אותו ולמקם אותה, אתם רואים שעכשיו יש לי כחול כשאני הולך עם הסמן הצידה וממש לשים אותו על כל הצד. אני יכול ממש לשחק עם הרוחב ועם הגודל שלו ולהזיז חלקים אה, בתוך התוכנה. אני אישית ממליץ אה, כמה שפחות להימנע מזה כרגע, אתם אה, רק לומדים את זה, אני אחזיר את החלון לכאן ותראו מה אפשר לעשות. אז ככה, קודם כל, אם אני רוצה לחפש איזה סוג של קובץ, יש לי פה את השורת חיפוש, אם אני אלחץ לדוגמה אחד. כל הקבצים שיש בהם אחד יעלו לי וככה תוכלו למצוא קבצים בצורה יותר מהירה או באמצעות גלילה פה של מה שיש לנו כאן בחלון עוד דרכים שאפשר לסדר את הקבצים שלנו כאן הם באמצעות סידור לפי מדיה ואז שימו לב מה יש לי פה רק תיקייה של אימג'ז תיקייה שרק של תמונות זה כבר יצא לי סדר יותר טוב ותיקייה של שמע ווידאו ככה שזה גם הרבה יותר מסודר לי מראש אתם רואים? זה ממש ממש מסדר לי את כל ההתייעלות של איך שאני אה, עובד. אני יכול לעשות סידור לפי שם או לפי אה, טייפ, שזה הסוג של הסרטון כמו שאמרתי, וזה פשוט חוסך לי המון זמן שדברים פה יכולים להסתדר בצורה כזאתי, אין ספק. אני יכול גם ללחוץ על אימפורט, ולא דאבל קליק על האזור האפור, אה, ואימפורט יעשה את אותו דבר. אימפורט יפתח לי את אותו חלון, אין עם זה בעיה בכלל, אני יכול גם... בתוך התיקייה שלי ממש ללחוץ על תיקיית הוידאו שלי פה, לתפוס כמה סרטונים שאני רוצה ופשוט לגרור אותם פנימה ולשחרר אותם על החלון והם עדיין יתווספו. אז כמו שאתם מבינים, זוהי הדרך להשתמש בתיקיית המדיה שלנו בצורות שונות ולסדר את הדברים ואת הקבצים שלנו בצורה יותר מסודרת כי לפעמים יכולים להצטבר המון סוגים שונים של קבצים ואנחנו כבר לא יודעים מנגד מי נגד מי אז yeah. אני מקווה שזה היה שיעור מועיל. הבאנו עכשיו את הקטע וידאו הראשון שלנו אל תוך הטיימליינד שלנו. הבנו שיש לנו פה מחוגה שאנחנו הולכים לזוז איתה ולראות כאן איך משתנה מה שקורה בעצם ב... Ee, בסרטון במה שהולך להיות מיוצא החוצה. אם אני עומד עם המחוגה כאן, אנחנו יכולים לראות שאנחנו נמצאים כבר בארבע שניות באורך הסרטון שלנו. עכשיו מה שאני רוצה ללמד אתכם זה להתחיל להבין איך אני עובד עם עוד כמה וכמה סרטונים. אז אני אלך עכשיו לחלון המדיה, אני אעמוד על סרטון הבא שלי ואני אתחיל לנגן אותו. עכשיו שימו לב שאני לא חייב לנגן אותו, אני יכול פשוט לתפוס את המחוגה הזאת ולזוז איתה. אתם רואים? אני יכול ממש... לעבור איתה לכל איפה שאני רוצה להגיע וכבר לחסוך את הפעולה הזאתי אז אני יודע שאני רוצה מפה לקחת את הסרטון אני אסמן set in point אני אתן לזה לנגן באמצעות מקש הספייס מבחינתי זה מספיק ואני נחץ על האנד פוינט שלי אני אגרור את זה לתוך הטיימליין וכרגע יש לנו פה שני מקטעים של סרטונים שבחרנו אותם. שימו לב שאני יכול לגרור אותם, אני יכול להעביר את המקטע הראשון מעבר למקטע השני. ברגע שאני גורר את זה לכיוון המקטע, שימו לב מה קו אדום. הקו האדום הזה הוא בעצם עוזר לי אוטומטית כבר לחבר בין שני המקטעים האלה, כדי שלא יהיה לי מצב של מסך שחור ביניהם. שימו לב, אם אני אקח את זה קצת לפה, הצידה, ואני אנגן, ראיתם? יש לי פה שם מסך שחור, אז בעצם התוכנה עוזרת לי להדביק אותם באמצעות uh, זה שהוא מסמן לי בקו אדום חיברתי לך בין הסרטונים, לא תצטרך להשתמש ביותר מדי עבודה פה. עוד, <עוד> משהו שאפשר לעשות, לדוגמה, נניח והסרטון הזה יושב לי בהתחלה והסרטון הזה שעכשיו הבאתי אותו יושב uh, נניח כאן אז אם אני ארצה גם לחבר ביניהם, אני יכול לעשות עם העכבר קליק ימני על השורה של הוידאו שלי ו-Riple Delete Gap. הופ, ראיתם מה קרה? הוא פשוט לקח לי את הסרטון, הוא ראה שיש Space Rack, הוא אמר, אלון רוצה עכשיו לחבר בין שני המקטעים האלה שהם ישבו אחד ליד השני, וזה עשה בדיוק את העבודה הזאתי. אז אם אני אעביר עכשיו את הסרטון להתחלה שלו, ואני אנגן, אז אתם יכולים לראות אותי הולך, ואז זה יעבור לסצנה הבאה, וכולי וכולי. עכשיו, אם אתם אומרים... אוקיי, okay, המקטע הראשון היה ארוך מדי, אני רוצה שהוא יהיה יותר קצר. אז אני אתן לו להתנגן עד מתי שאני חושב שהוא ארוך מדי. אוקיי, okay, נגיד ואני רוצה עכשיו שכל החלק שנמצא משמאל למחוגה... יימחק, יש לי כמה דרכים לעשות את זה. החלק הראשון הוא באמצעות בחירה של כלי החיתוך. שימו לב שכאן יש לנו כמה וכמה כלים, ועכשיו אני אבחר בכלי ה-slice tool שלי. אז לחצתי עליו, ועכשיו שימו לב שגם הסמן השתנה, וברגע שאני עומד על המחוגה והיא נהיית בצבע אדום ואני אלחץ האח... עם העכבר, הופ, ראיתם מה קרה? עכשיו גם החלק הזה השתנה. אני אחזור לכלי הסימון שלי. ושימו לב שעכשיו אני אזיז את זה ימינה, יש לי שני מקטעים שונים. כלומר, כל מה שיש פה אני לא רוצה בכלל להשתמש בו, ואני רוצה רק להשתמש במה שיש לי פה. אז זאת הייתה דרך אחת לפצל בין שני הסרטונים, ואז אם אני אעמוד על המקטע הזה, קליק ימני, delete, ומחקתי אותו, ועכשיו אני יכול להעביר את זה להתחלה, או שאני יכול לעשות עוד משהו. אני יכול לנגן שוב פעם, לראות מאיפה אני רוצה שזה ייכנס, נגיד אני רוצה להיכנס מפה, אני יכול עם כלי הסמן, אם אני אעמוד בדופן של המקטע וידאו, שימו לב מה קורה, נהיה לי כזה סוגריים, אז אני אקח את הסוגריים האלה, ואני אתחיל לגרור אותם כשאני מסמן את זה, ושימו לב איזה יופי, אני יכול ממש להחליט ממתי הסרטון שלי יתחיל, אז הנה, זאתי דרך שנייה להראות לכם איך אפשר לקצר סרטונים, באמצעות גרירה. מהדופן של המקטע של הווידאו, אני יכול להחליט ממתי אני רוצה שהוא ייראה. גם לצד השני, במידה ויש לנו עוד קדימה, אני יכול להחליט ולקחת, ולהגדיל את הסרטון עוד קדימה, שזה גם מאוד אפקטיבי. ועכשיו, אם אני אעשה קליק ימני פה על השכבה, delete, ripple gap, delete, ripple gap, יש לי שני סרטונים, אני אקח את המחוגה להתחלה, ואני אנגן את זה, וזה כבר נראה לי הרבה יותר טוב. הנה, עכשיו פה לדוגמה, הסרטון הוא קצת אה, יותר מדי אה, ארוך, ואני יודע שאני לא רוצה את החלק הזה, אז אחד מהם זה או לגרור עם הסוגריים, אתם רואים, בדופן של המקטע, זה דרך ראשונה, דרך שנייה לסמן את כלי החיתוך, לחתוך, לחזור לכלי של הסימון, לסמן, קליק ימני, delete. ועכשיו יש לנו כבר משהו שהוא יותר משויף מבחינת להראות. הופ. הנה זה עבר לאחד ושתיים. זה מבחינת הכלים שיש לנו פה בצד בינתיים. ועכשיו, זה נראה לי קטן מדי, אני רוצה להיכנס יותר פה לפרטים, להבין מה קורה אה, בתוך ציר הזמן, איך אני עושה את זה. אז כמו שאמרתי קודם, לוחצים על הסמן המשולש, וידאו סייז. אני אתן פה מדיום כדי לראות מה קורה פה. ויש לי פה גם שני סוגים של הרים, יש לי הר מאוד קטן. והר מאוד גדול ומחוגה באמצע ביניהם. אם אני אמקם את המחוגה כאן באמצע, שימו לב מה יקרה ברגע שאני אשחק פה עם המחוגה. אתם רואים מה קורה? הציר זמן גודל, מה זה בעצם אומר? אנחנו עכשיו עושים zoom in פנימה, אנחנו עושים תקריב על המקטע של הוידאו שיש לנו איפה שהמחוגה נמצאת. לדוגמה, אם אני אלך אחורה... שימו לב שאנחנו רואים פה עד 4 שניות, אתם רואים? על 4 שניות, ואם אני עומד על 2 שניות ואני אעשה את התקריב, שימו לב שעכשיו אנחנו רואים בכל ציר הזמן שלנו ממש מ-0 עד 4 שניות וכיסינו את הכל, ואם אני אעביר עכשיו את המחוגה אחורה ואני אנגן, שימו לב שאנחנו מקבלים זום אין הרבה יותר גדול על מה שאנחנו רואים בתקריב של ציר הזמן שלנו. ביחס לשכבות שיושבות לנו כאן. אז זה אחד הדברים שגם חשוב לדעת. בואו נדבר עכשיו על אחד הדברים שמאוד מעניינים הרבה אנשים איך לעשות, שזה מעברונים בין מקטע למקטע. אז אם אני מנגן את המקטע שלי עכשיו... הוא פשוט קופץ ממקטע אחד למקטע אחר. עכשיו, אם אני רוצה לעשות מעברונים יותר יפים, אנחנו נצטרך ללכת לחלון האפקטים שלנו. בחלון האפקטים שלנו, יש לנו המון סוגים שונים של דברים שאנחנו צריכים לעבוד איתם. כרגע אנחנו נלך ל-transitions, videos, ונקליק על המשולש שלידו, ונבחר בכל אחד מהם, זה כל הדברים שיש לנו פה, זה בעצם טרנזישנים, זה מעברונים. אז אם אני אלך לדוגמה לכיוון הווייפ, אני ארצה קודם כל להגדיל, אני אלך עם המחוגה לאמצע בין שני המקטעים, אני אלחץ על ההר הגדול יותר כדי להגדיל את זה, ואני אגרור עכשיו את ה-ClockWip, יש לנו שלושה מקומות, או בסוף המקטע הראשון, או בין שני המקטעים, או במקטע האחרון שלנו. לצורך העניין עכשיו אני שם אותם בין שני המקטעים, אני יכול להחליט אם זה יותר ארוך בצד אחד. קצר יותר בצד שני, אבל כרגע נשאיר את זה במצב הברירת מחדל וננגן את זה. שימו לב, ראיתם מה קרה? נהיה לנו מעברון יפה בין שני הסרטונים, שזה כבר יוצר אווירה יותר נחמדה. אז כמו שאמרתי, אפשר להעריך את זה בצד אחד ולהקטין את זה בצד השני. אפשר לעשות עם זה המון משחקים. ברגע שאנחנו לוחצים את זה וזה נהפך לכחול, יש לנו את חלון הקונטרולס. וחלון הקונטרולס, אנחנו יכולים איתו לשחק עם איך שהמעברון שלנו נראה. שימו לב שיש לנו את הפוזישן של המעברון. אם אני עומד עם הסמן על המספרים ולוחץ וגורר, שימו לב מה קורה. אני יכול לשלוט איפה ה... האפקט ייראה, אני יכול לעשות שהוא יהיה שמאלה יותר, או ימינה יותר, אני יכול לעשות שהוא יהיה למעלה יותר, למטה יותר, ובואו נראה איך זה נראה עכשיו. נגרור את זה, אתם רואים? השעון, פתאום הציר המרכזי שלו עבר לפה, ועכשיו אנחנו רואים את זה מפה. אז זה חלק אחד, השני זה הזווית שאנחנו יכולים להשתמש, אנחנו יכולים לשנות את הזווית, אתם רואים? אפשר ממש לשנות אותה על ידי גרירה עם העכבר פה, או בלחיצה ו... מימין השמאלה עם העכבר ואנחנו יכולים גם לעשות שהיא תהיה ברברס אז ממש במקום שזה יהיה לצד הרגיל שלה אנחנו יכולים ללחוץ פה על הצ'קפוקס הזה ולעשות שזה יבוא ברברס אז בחלון הקונטרוז, יש לנו אפקטים שאפשר לעשות להם כל מיני שינויים ויש כאלה שלא בואו נבחר לדוגמה את המושן ונבחר את הפוש פשוט נשים אותו מעל האפקט הקודם וכרגע אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה רק אפשרות לעשות direction, בואו נראה מה זה אומר, אני אנגן את הסרטון, כרגע זה הלך לצד ימין, אם אני אעשה שהוא יהיה למעלה, עכשיו האפקט בא מלמעלה. אז יש לנו פה כל מיני אחרים, כמו Dissolve, Cross Dissolve, יש המון צורים, אתם רואים לדיזולב נגיד אין שום משהו שאפשר לעשות איתו בחלון הקונטרולס, בואו ננגן אותו. והבנתם את רמת העיקרון, יש פה המון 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 סוגים שונים של אפקטים שאפשר לשחק איתם. הנה זה עוד אחד, ואתם יכולים לשלוט פה לדוגמה ברדיוס של מה שאתם רואים, שיהיה אפילו בורדר, אתם יכולים לבחור את הבורדר שאתם רוצים, נגיד שהוא יהיה בצבע כתום, ונעשה שהוא יהיה באאוט. ראיתם איזה יופי, אפשר לעשות שהפוזיישן, המיקום שלו יהיה שונה, ואפשר עוד לעשות איתו מלא דברים. אז אם אני אקח עכשיו את הזום הזה, ולדוגמה אני אגרור אותו לסוף הקליפ, שימו לב, הוא יגרור לי אותו לכלום. כלומר, שאחרי זה מה שיראה במסך זה רק שחור, אז יש לנו כמה שעות לשים אותו בסוף סרטון, אז לדוגמה אם אני אשים אותו פה בסוף סרטון, הוא ילך לכלום, ואז ייכנס למקטע הבא של הסרטון, או שאני יכול לחבר את האפקט בין שני הסרטונים על ידי הנחה בין שניהם. ואפשר לראות שזה הולך ביחד מעולה. העבודה עם שכבות בתוך היט פילם היא מאוד פשוטה, ואני אראה לכם עכשיו כיצד עושים את זה. נניח שיש לנו עכשיו כבר את הפרסומת שלנו, ואנחנו כבר רוצים לראות איך זה נראה ביחד עם אה, לוגו שאני רוצה לשים מעל, וגם אה, כותרת מסוימת. אז הדבר הראשון שאני עושה זה להגדיל פה את הטיימליין. שימו לב שאם אני עומד כאן בין הקווים... ניתן להגדיל ולהקטין את הגודל של הפאנל שלנו וכרגע אני עובד עם שכבות אז אני רוצה להכניס לפה עוד כל מיני סוגים שונים של רבדים מסוימים אז אני אלחץ בתיקיית המדיה שלנו בפאנל של המדיה שלנו על אימפורט ואכינותי ממש מראש את הקובץ לוגו שלנו אני אלחץ כדי להכניס אותו לתוך תיקיית המדיה שלנו ואני אגרור אותו מעל הסרטון וידאו שלנו שימו לב יש לנו עכשיו לוגו של העסק או של מה שאנחנו עושים ממש מעל לוידאו שלנו, אנחנו יכולים לנגן אותו מההתחלה ולראות שהלוגו שלנו מופיע ואיזה פשוט זה, איזה פשוט זה לעשות את זה, באמת, כאילו אני יכול לגרור שהוא יהיה יותר קצר, למרות שאין סיבה, אני אגדיל אותו עד הסוף ואתם רואים שיש לנו עכשיו את הלוגו. אז העבודה עם השכבות יוצרת לנו, ברגע שזרקנו את התמונה למעלה לתוך ציר הזמן זה יצר לנו שכבה נוספת של וידאו לדוגמה. אני יכול גם בעזרת העין לכבות, אתם רואים? ואז לא רואים את זה. העין מכבה לנו את השכבה בתוך הבמה שלנו. בוא נגיד ועכשיו אני רוצה גם להכניס איזה כותרת מעניינת. מאוד פשוט. אני הכנתי מראש, אם אני נלחץ על האימפורט במדיה שלנו שוב, ואני אכניס את התמונה הזאתי, אני אגרור אותה מעל. שימו לב שיש לי פה עכשיו סוג של פס טורקיז שיצרתי אותו אז אני מקווה שהראיתי לכם איך בפשטות אנחנו יכולים להכניס את הלוגו שלנו לתוך הבמה של הסרטון שלנו עם עבודה עם שכבה מעל שימו לב שאני יכול ממש גם לתפוס את השכבה הזאת של התמונה באמצעות הסמן ולשחק איתה אני יכול לשים אותה גם פה אני יכול לשים אותה גם פה אני יכול להחליט איפה אני רוצה שהיא תהיה ממש פשוט וקל לעשות את הדבר הזה. בואו נצלול קצת אל תוך הכלים שיש לנו של ציר הזמן שלנו. אז יש לנו את כלי הבחירה, כמו שאמרנו, שאנחנו יכולים לתפוס איתו את המקטעים ולהזיז אותם ולהחליט איפה אנחנו רוצים שהם ישבו. זה הדבר הראשון. הכלי השני שלנו זה כלי היד. באמצעות כלי היד, במידה ויש לנו פה עכשיו המון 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 שכבות של כל מיני דברים ואפקטים, אז מאוד קל לי להזיז את זה ולא לגעת או לשנות את אחד החלקים האחרים שיש לנו בתוך השכבות, פשוט על ידי הזזה של היד ימינה ושמאלה. ככה אנחנו יכולים לתייר לנו בתוך הציר זמן. כלי החיתוך שלנו כמובן... הוא הכלי הבא ואנחנו יכולים פשוט להחליט איפה אנחנו רוצים לחתוך את הסרטונים שלנו לכמה וכמה חלקים ואז פשוט לשחק ולהזיז אותם כמו שאתם רואים זה גם כלי שמאוד uh, קל ופשוט להבין אותו הכלי הבא שאני רוצה ללמד אתכם הוא כלי אה, שמאוד שימושי לאנשים שאוהבים לעשות אה, הילוך איתי, אז לדוגמה עכשיו אני אשים את הסמן של המחוגה פה ושימו לב שאני הולך בקצב רגיל. ואם אני אלחץ על הכלי הזה קוראים לו הסטרץ'. הסטרץ' בא לעשות את הסרטון יותר מהיר או יותר איטי. אז אני אתפוס עכשיו בפינה של המקטע וידאו ואני אגרור אותו. ושימו לב עכשיו שאם אני אנגן אותו מההתחלה אני עושה את זה בצורה הרבה הרבה יותר איטית. מצד שני, אני יכול גם להקטין את אורך הסרטון, ועכשיו אני עושה את זה יותר מהר. בואו נראה לכם את זה שוב, וזה קורה עכשיו יותר מהר. אלה הכלים הבסיסיים שאתם צריכים להכיר ולהבין איך לעבוד איתם. זה כבר מקסה לפחות 90% מכל הכלים שתשתמשו הם הסמן, היד, הכלי חיתוך והכלי שהופך את הסרטון שלכם ליותר מהר או יותר איטי. מי שעדיין חפצה נפשו בלהבין מה שאר הכלים עושים, אז אני אסביר אותם אה, כעת. אז כמו שאמרנו, יש לנו את כלי הסליפ טול, והסליפ טול, מה שהוא עושה עכשיו, זה במקום שעכשיו אני אצטרך להעביר בתוך התוכן של מה שאני רואה בתוך המקטע, וידאו הזה, התוכן הזה, לדוגמה, ימינה או שמאלה, ואז אני אצטרך בעצם, בצורה מסורבלת, לקחת את המקטע הזה, להעביר אותו לפה, להגדיל את זה ולחתוך את הצד השני. שימו לב, הדבר הזה בהחלט לקח לנו עכשיו הרבה זמן לבצע. ולהחזיר אותו לאותו מקום בנקודת התחלה, יש דרך יותר פשוטה לעשות את זה באמצעות הסליפ טול שלנו. אני יכול לעמוד פשוט על המקטע ולהחליט שאני לוקח את התוכן שהוא הולך קצת יותר מההתחלה שלו, או לקחת את התוכן ולעשות שהוא יתחיל קצת יותר מהסוף שלו בצורה יותר מתקדמת, וככה בעצם אני יכול להחליט איזה מהמקטע, מהתוכן הפנימי שלו, יראו בתוך הסרטון שיש לנו כאן. הכלי השלי שלנו, שיכול גם לעזור להרבה אנשים, זה כלי הסלייד שלנו. מה שכלי הסלייד שלנו עושה, זה ממש לקחת את המקטע שאנחנו עומדים עליו, ולקצר לדוגמה במקרה הזה את מה שקורה לנו במקטע השני. ככה אנחנו בעצם חוסכים את המצב שאנחנו נצטרך לקחת את כלי החיתוך, לגזור, למחוק ולקרב. אז זה כלי שעושה בדיוק את העבודה הזאתי, ויש לנו גם את כלי הריפל אדיט, שדרכו אנחנו יכולים ממש לקחת את המקטע הזה, ולהזיז אותו, ולהגדיל את הסרטון שלנו ואת כמה שיראו ממנו, אבל הוא לא ייצור לנו את הרווח השחור שיש באמצע. וכשאני אומר הרווח השחור, כלומר, אם עכשיו הייתי רוצה להעריך את המקטע של הסרטון הזה, הייתי צריך לקחת את הסרטון הזה קדימה. ואז לתפוס בדופן ולהגדיל אותו עד לאיפה שאני רוצה. אז באמצעות הריפל טול, אני פשוט יכול לעמוד על הפינה, להגדיל, ולא יהיה לנו עכשיו את הרווח השחור הזה בין הסרטונים. הכלי האחרון שיש לי להראות לכם זה הרול אדיט, ובאמצעות הרול אדיט מה שאפשר לעשות זה לעמוד בין שני צידי... הדופן של הסרטונים המקטעיים הללו ופשוט לשחק עם האורך של כל אחד מהם אז אני יכול לעשות עכשיו שהמקטע הראשון יהיה מאוד קצר והמקטע השני יהיה מאוד ארוך ולהפך אז אלה הכלים המתקדמים כמו שאמרתי תצמדו כרגע לכלים הבסיסיים שלימדתי אתכם בסרטון הקודם בשלבים יותר מאוחרים תתחילו גם להשתמש בכלים הללו אחרי שתתמקצעו יותר בתוכנה בואו נניח שעכשיו שיש לנו את הלוגו, יש לנו את הסרטון שלנו, יש לנו את המעברונים שעשינו, ואנחנו רוצים עכשיו להכניס איזה סוג של כותרת גרפית שתבוא מעל אה, אה, ובהתחלה בסרטון שלנו ממש תהיה ממוקמת פה. איך אנחנו עושים את זה? בשביל זה יש לנו בהיט פילם אה, משהו מאוד נחמד שנקרא קומפוזיט שוט מבלי לסבך אתכם יותר מדי, זה היכולת לייצר כאילו מעין וידאו אה, בתוך התוכנה עצמה. איך אנחנו עושים את זה? בחלון המדיה שלנו, אנחנו, יש לנו את כפתור ה-New, אנחנו נלחץ עליו וניצור קומפוזיט שוט חדש. נקרא לקומפוזיט שוט הזה כותרת. אנחנו נחליט על האורך שאנחנו רוצים שזה יהיה. אני תמיד נותן לו חמש דקות, לא משנה, העיקר שיהיה לי כמה שיותר זמן לשחק עם זה. ולחצתי Enter. ברגע שלחצתי Enter, שימו לב מה קרה. יש לנו את חלון הציר זמן המרכזי, ויש לנו את חלון ציר הזמן של הקומפוזיצ'ות שלנו. שימו לב שפה בחלון המדיה, זה מסומן לנו פה למטה ככותרת. מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו לוחסים על add אד ניולר ופלאן, פלאן זה אומר פשוט, ונבחר בצבע שאנחנו רוצים שהכותרת שלנו תהיה. אני יכול ללחוץ פה על הקופסה הזאת, ואני רוצה שזה יהיה כרגע בצבע כחול. אני אלחץ על אוקיי, ואוקיי שוב פעם, וכל המסך עכשיו נהיה כחול, ומפה אנחנו צריכים להתחיל ללמוד איך לשחק עם זה. אז ברגע שאני עומד עם הסמן על הבמה, אני יכול לעשות עם הגלגל אחורה, ושימו לב, אני רואה קצת יותר קטן את כל התמונה. אני אתפוס באחת הפינות שיש לנו של השכבה הכחולה, ואני אתחיל לשחק איתה בגודל, אני יכול לתפוס ולשחק איך שאני רוצה. ספציפית אני רוצה שהיא תהיה באורך כזה ואנחנו נוריד עכשיו את השכבה הזאתי לפה נגיד ונצמיד אותה הצידה וכעת אנחנו נשתמש בשביל לכתוב פה טקסט בתוכנה שכבר מראש הורדנו אותה שנקראת Lengover והתקנו אותה אז אנחנו נפתח עכשיו קובץ של כתבן פשוט ועכשיו אני אתן פה כותרת אני ארשום פה לדוגמה עכשיו אלון אלוש יוצר תוכן ברשת, זאת היא הכותרת שלי, כמו שאמרנו לחיצה על F4 תהפוך לי את הכיתוב, אני אסמן אותו ואעתיק אותו, ובתוך התוכנה עכשיו כשאני נמצא במצב הזה אני לוחץ על סמן ה-A שלי כשאנחנו נמצאים בתוך הקומפוזיט שוט שלנו, שזאתי הקומפוזיט שוט שלנו, נלחץ על ה-A ואני פשוט אמתח פה בסמוך לכותרת הכחולה, אני אמתח את השכבה ושימו לב נוצרה לי פה שכבה חדשה. כשאני אקליק בתוכה ואני אלחץ קונטרול V במקלדת, שימו לב, רשום לי עכשיו אלו, אלו שיוצר תוכן ברשת. אני אסמן את הטקסט הזה ואני אלך לתוך החלון של הטקסט שממוקם כאן. יש לי פה כמה אופציות, האופציה הראשונה היא להגדיל את הגופן, ברגע שאני עומד על המספר 48, אני אלחץ ואלך ימינה עם עכבר, שימו לב, זה גודל. אני יכול להחליט על פונט אחר, אז אני ארשום לדוגמה פה פונט שנקרא טרמפולינה, ועכשיו הפונט נראה קצת יותר יפה, אני יכול לתת אותו בבולד. אני אבחר את כלי הסימון שלנו. ועכשיו אני יכול למקם את הטקסט איפה שאני רוצה שימו לב יצרתי כותרת גרפית uh, ממש מעל אני אלך לחלון המדיה ואני אחזור כמובן לחלון האדיטור הראשי אני אבחר בכותרת ואני אגרור אותה מעל הלוגו תמיד שמכניסים קומפוזיט שוט שימו לב הוא גם מכניס לנו אודיו uh, שכבה של אודיו, אם אנחנו רוצים להיפטר מהשכבה הזאת כי אין בה בעצם שום דבר שהוא נשמע, קליק ימני על השכבה ולאחר מכן unlink, אחר מכן ניתן לבחור את שכבת השם שאין בה כלום, קליק ימני ודליט, ואם אני אנגן עכשיו את הסרטון, שימו לב רשום לנו גם אלונלו שיוצר תוכן ברשת, ואני יכול לחתוך את זה בעזרת הכלי של החיתוך שלי לאחר מכן אני יכול לסמן את זה, קליק ימני, delete, וזה נמחק. אז ייצרנו עכשיו כותרת מעל. ובוא נגיד שעכשיו לכותרת הזאתי, אני רוצה לתת את היכולת שהיא תיכנס באנימציה. אני אלך לחלון האפקטים שלי, ובחלון האפקטים שלי אני אבחר לדוגמה בפוש, אני אזרוק את זה על ההתחלה של הסרטון, ואני אתן לזה את לנגן, ואני רואה שזה נכנס מהצד הלא נכון, אז כשאני מסמן את זה ואני הולך לחלון הקונטרול, אני יכול לסמן שזה ייכנס משמאל ואני אעביר את זה עכשיו להתחלה ותראו איזה יופי יצרנו לעצמנו כותרת שנכנסת אני יכול לעשות שהיא תיכנס גם יותר מהר תראו איזה יופי איזה פשוט היה לייצר עכשיו את הכותרת הזאתי אתם יכולים לשים פה את מספר הטלפון שלכם אתם יכולים לשים פה אה, כותרת של מה שאתם עושים מבחינת המקצוע שלכם אתם יכולים לעשות פה הכל אתם יכולים אפילו לעשות אה, עוד איזה טיפ קטן ממני שאני אתן לכם עכשיו לצורך העניין. בואו נגיד שאנחנו עומדים עכשיו על הסרטון הזה, אני יכול לסמן אותו. אני יכול בעזרת הצ'ופצ'יקים שיש לי פה אה, להקטין אותו, אבל שימו לב שזה לא יהיה קטן בצורה יפה. לכן אני אצטרך ללכת כשזה בחור לחלון הקונטרולס, לפתוח את הטרנספורם. ובטרנספורם, שימו לב, בסקייל אני יכול לגרור את זה ולהקטין את הסרטון, שהוא יהיה בפרופורציה נכונה. אני יכול למקם אותו איפה שאני רוצה, באמצעות זה שאני מסמן אותו, ואז יש לי צירי זמן, שאם אני עומד עליהם ואני גורר, אז אני יכול לעשות למעלה, למטה והצידה. ואני יכול עכשיו, לדוגמה, לקחת את מה שיש לי בתוך הקומפוזיט שוט, כשאני עושה קליק ימני, קליק כפול, זה יפתח לי את הקומפוזיט שוט שוב. אני יכול לבחור את השכבה התחתונה. להגדיל אותה בצורה מסוימת ולמקם את הטקסט לדוגמה פה באמצע ולהציג גם את הסרטון ככה. אני יכול גם להציג את הסרטון בצורה שאני יכול לעמוד עליו, ללכת לחלון הקונטרולס, להגדיל ולהראות שזה גם ייראה ככה. יש המון סוגי משחק שאתם יכולים לעשות בלהכין את הסרטונים שלכם. אני מקווה שזה היה שיעור מועיל שנותן לכם הרבה ידע איך להכניס את הכותרות שלכם לתוך הסרטונים. בואו נבין עכשיו איך אני מוסיף גרפיקות יפות על המסך עצמו. אז אם במקרה הזזתם בטעות את השכבות שלכם ונוצר לכם בלגן, אפשר לסדר את זה בצורה מאוד פשוטה. קליק ימני על השכבה, Transform, Fit to Frame לכל שכבה שזזה מהמקום שלה ושימו לב, הכל חזר להיות איפה שזה היה. נלחץ על אימפורט בחלון המדיה, ונהווה עכשיו את אחד הכיתובים הראשונים כדי להראות לכם איך עושים את זה. אז אני לוקח את אחד ושתיים, שזה כיתובים שהכנתי מראש בפוטושופ, ואני אבחר את שניהם באמצעות קונטרול, אני אגרור אותם לתוך הטיימליין. כששניהם מסומנים ואני עומד בצד, אני יכול לקצר אותם באמצעות זה שאני גורר את זה, ואני אמקם אותם עכשיו אחד ליד השני, ואני אעשה לזה גם שכבה מעל. עכשיו שימו לב איזה יופי. Uh, מיקמתי את הטקסטים ברמה כזאת כאילו הם שוכבים לי על הספסל עצמו וכשאני מנגן את זה בואו נראה איך זה נראה. לקוחות תמיד שואלים אותי. עכשיו אני שם לב שאני צריך לעשות פה זום בשביל לראות קצת יותר מה קורה בתוך האזור הזה. אז אני אקח את המחוגה, אני אגדיל, אני אלך להתחלה. לקוחות תמיד שואלים אותי. אז אני יודע שיש לי פה עכשיו את המילה לקוחות תמיד שואלים אותי. אני מסמן את שניהם כדי להגדיל אותם. עד למחוגה הזאתי, כי אני יודע שעד לפה אני אומר לקוחות תמיד שואלים אותי ובזמן שאני חוזר אחורה אני צריך להבין איפה אני אומר לקוחות ואיפה זה נגמר. לקוחות תמיד... Okay. אוקיי, הבנתי שלקוחות זה עד לפה מה שאני אעשה עכשיו אני אבין איפה הם מתחילים להגיד את המילה שואלים לקוחות תמיד... אני יודע שעכשיו ש... שמעתי את הש... אני יודע ששם מתחילים השואלים אותי אז מה שאני אעשה עכשיו אני אחתוך את השכבה העליונה של המילה, של, של המילה שכתבתי שואלים, אני אמחוק את התוכן של ההתחלה שלה, אוקיי? ועכשיו אנחנו נראה איך זה בא לידי ביטוי. לקוחות תמיד שואלים אותי. ראיתם? זה נראה כבר יותר יפה עם הגרפיקה ועם הסאונד מעבר. אני אתן פה קצת יותר קדימה לגרפיקה הזאת, כי אני רוצה להראות שהיא גם נכנסת. בואו נראה את זה מההתחלה. לקוחות תמיד שואלים אותי. ראיתם איזה יופי? הכנסתי בעצם גם גרפיקה מעל הסרט וגרמתי לסרטון עכשיו לראות הרבה יותר מקצועי וכבר יצרתי פה עניין שהוא הרבה יותר אה, מגניב עכשיו, אם אתם לא יודעים להשתמש בפוטושופ אפשר לעשות את זה בדרך אחרת נניח ואנחנו לא יודעים פוטושופ ואנחנו עדיין רוצים להכניס את המקטעים של הכותרות הללו אז איך אנחנו עושים את זה? מאוד פשוט אנחנו נלך לחלון המדיה, ניצור קומפוזיט שוט חדש ניתן לו פה את החמש דקות סתם כדי שהוא יהיה פשוט ארוך יותר, נקרא לזה כותרת ובתוכה אנחנו ניצור עכשיו את תיבת טקסט שלנו, לחצתי פה על סמן הטקסט, אני פשוט מסמן לי פה תיבת טקסט ואני אפתח את הכתבן שלי, אני ארשום פה לקוחות, שואלים, F4 להפוך את הטקסט, לסמן אותו, קליק ימני קופי, לסמן בתוך התיבה עצמה קונטרול V אני מסמן את הטקסט עצמו כולו עם קונטרול A או שאני מסמן אותו פשוט, הולך לחלון הטקסט, מגדיל אותו, נותן אותו במיקום מרכזי, אוקיי? וככה יצרתי בעצם את הכותרת הראשונה שלי. אה, אני יכול לשים אותה עכשיו פה מעל, אוקיי? עכשיו בקושי רואים אותה. לקוחות תמיד שואלים אותי. אני מבין עכשיו עד איפה שומעים את הטקסט שאני צריך אה, לדעת לחתוך, אז אני אלך לכלי החיתוך. אני אחתוך ואני אעשה מחיקה. אני אחזור לכלי הסימון שלי. אני חוזר לטקסט כי אני רוצה קצת לסדר שהוא יהיה קצת יותר עולט שימו לב, אם אני אשנה פה עכשיו משהו, זה לא יעבוד. אני צריך ללחוץ דאבל קליק ולסמן את הטקסט שאני רוצה לעבוד עליו. באמצעות הכלי הזה פה לעשות בורדר יותר עבה, אני עושה עכשיו בורדר יותר עבה. ואני אחזור אחורה לאדיטור לראות אם רואים את זה, ויפה. עכשיו רואים את הטקסט. אני יכול גם מהחלון הזה להגדיל את הטקסט הזה, זאת אומרת אני יכול לעמוד פה וללחוץ על ה-contrול, transform, scale, ופשוט לשחק עם העכבר ימינה שמאלה ולהזיז אותו. שימו לב שיש לי פה את הכלי של החץ הירוק, שברגע שאני עומד ואני רואה שזה מסומן, ששכבה מסומנת, אני יכול להזיז את זה למטה יותר, ולרשום פה לקוחות. עכשיו אני צריך להשלים עוד כותרת של תמיד שואלים. אז אני אצור במדיה קומפוזיט שוט חדש, נקרא לזה כותרת 2, Enter הוא מכניס אותי אוטומטית לתוך הקומפוזיט שוט, או שאני יכול להראות לכם את זה בדרך יותר מהירה לעשות את זה. אתם יכולים פשוט ללכת בחלון המדיה לכותרת מספר 1, קליק ימני ודופליקייט. וכרגע ייצרנו את אותה כותרת, קליק כפול על זה, אני יכול לשנות לזה את השם, נלחץ קליק ימני ו-Rename, ונשנה את זה לכותרת מספר 2. ואז בעצם חסכתי את העבודה של לעשות את התיבת טקסט ולשים את הבורדר עוד הפעם. אני אחזור לתוך הכתבן שלי ואני ארשום תמיד שואלים. F4 אני הופך את הטקסט. קליק ימני קופי. דאבל קליק על הטקסט מסמן אותו וקונטרול V להדביק אותו. ואני לוחץ על כלי הסימון ועכשיו יש לי גם את הקומפוזיטוש השני. אני עכשיו אקח את הכותרת מספר 2 שיצרנו, אני אעלה אותה למעלה. ועכשיו היא נמצאת לי פה למעלה, זה קצת נראה בלאגן בהתחלה, אבל אל תדאגו, מהר מאוד תקלטו את העניין. שימו לב עכשיו שכשאני מסמן את השכבה הזאת ויש לי את החץ הירוק, אני יכול להוריד את זה פשוט למטה על ידי לחיצה וגרירה. אני יכול עכשיו ללכת, כשזה מסומן, לחלון על הון הקונטרולס, טרנספורם, ללכת לסקייל וגם להגדיל את זה גם, אני רוצה להגדיל את זה בערך לאותו מקום. להמשיך להוריד את זה למטה. ויש לי עכשיו את הטקסט. אני אקח את כלי החיתוך, אני אחתוך אותו גם כי אני לא צריך את כל הטקסט הזה. אני אגדיל עכשיו יותר את ציר הזמן שלי כי אני רוצה לראות יותר מה קורה פה. ואני צריך לנגן את זה מההתחלה כדי להבין מתי אני מכניס את השכבה של תמיד שואלים. לקוחות תמיד שואלים. ראיתם? המילה תמיד מתחילה מפה. תמיד שואלים אותם. אז אני יודע שפה עכשיו אני צריך לקחת את כלי החיתוך, לחתוך את כותרת מספר 2. קליק ימני על ההתחלה ולמחוק אותה ובכותרת מספר 1 כדי שזה ייכנס בצורה אנימטיבית אני קצת אתן לזה כניסה יותר מאוחרת. אני אלך להתחלה של הסרטון ואני אנגן אותו עכשיו. לקוחות תמיד שואלים אותי. וככה יצרנו בעצם גם כותרות שהן לא באות מתוך פוטושופ תראו איזה קל זה היום לעשות את הדבר הזה פשוט מאוד ליצור את הכותרות בקומפוזיציות שלנו ולאחר מכן סך הכל למקם אותם בציר הזמן איפה שאנחנו רוצים שהם יופיעו ולנגן אותם כזה פשוט אז בואו נדבר קצת על חלון האפקטים שיש לנו חלון האפקטים ממוקם פה ממש ליד המדיה ויש לנו המון המון סוגים שונים של אפקטים שאפשר לעשות על הסרטון הזה לדוגמה אני יכול ללכת לפריסט שלי שנמצאים פה למטה, שזה הגדרות מראש שכבר הכינו לנו, ללכת לפילם לוק לצורך העניין, ולבחור ב-black and white. סך הכל אני צריך לגרור את זה ולזרוק את זה על השכבה של הוידאו, ועכשיו הסרטון שלנו ב-black and white. בחלון הקונטרול אנחנו רואים שהתווספו לנו לאפקטים, שני אפקטים שהגדירו לנו אותם מראש. לחיצה על המשולשים ליד, תפתח לי את ההגדרות. ואני יכול לשחק פה עם ההגדרות של כל דבר ודבר ודבר, אני יכול להחזיר את הצבע, אני יכול לשחק עם הקונטרסט של האור, אני יכול גם להוריד את הצ'קבוקס של אחד מהפילטרים, ולהמשיך לשחק עם ההגדרות של אחד של השני, שימו לב, brightness and contrast שולט לנו על התאורה, וזה דברים שהגדירו לנו אותם כבר מראש, שהכינו לנו, אמרו, אולי תשתמשו בזה. קליק ימני, אני יכול למחוק את האפקטים שלנו. יש אפקטים גם שהם קשורים לסאונד, אם אני אלך לאודיו לדוגמה ואני אזרוק עכשיו פה אה, פיץ' ואני אקח את הפיץ', אני אזרוק אותו על שכבת הסאונד ובפיץ' אני אעלה אותו למעלה דרך הקונטרול בשבי, אני, שבי, אני יכול לעשות שגם הפיץ' יהיה נמוך יותר זה לא נשמע טוב כמו שאתם שומעים כמו שאתם מבינים, יש פה הרבה אפקטים שצריך ואפשר לשחק איתם. האפקטים הכי מקובלים בדרך כלל זה אפקטים של פייד אין ופייד אאוט, אז אם נלך נגיד לטרנזישנס, כמו שהראיתי הכי מקודם, יש לנו את הזום, לדוגמה, שאפשר לשחק ש... איתו. דוק בשביל זה אני... שזה כניסה. ואם אני ארצה, לדוגמה, לתקן את התאורה או את הצבע, אני אלך לקולר קורקשן. שימו לב, זרקתי את הברייטס אין קונטרסט. אני יכול לשחק עם התאורה של זה, חשוך מדי, בהיר מה שאתם רוצים, אתם יכולים לבחור, אתם יכולים לבחור איך אתם רוצים שהקונטרסט יהיה, אתם יכולים לבחור שגם אוטו קאר שיסדר לכם את הצבעים של התוכנה אוטומטית, לסמן שיראו, לסמן שלא ייראו, אתם גם יכולים לעשות קליק ימני ולמחוק, אתם גם יכולים למחוק את האפקטים שלכם, שימו לב כמה אפשרויות יש פה, אני יכול גם להפוך את הסרטון הזה לשחור לבן בעצמי, בתוך הקולר קורק יש לי את ה hue אני אזרוק אותו, אני אפתח את המאסטר ואני אוריד את הסטורציה עד הסוף והסרטון יהיה בשחור לבן. יש לי גם כל מיני אפקטים מגניבים אה, שאם אני הולך לסטיילייז קרטון לדוגמה, אני יכול לזרוק את זה גם. ואני יכול לשחק פה גם עם האדג'ים. תראו איזה יופי, אתם ממש יכולים לעשות בתוכנה הזאת כל כך הרבה דברים. תראו איזה יופי. בשביל זה אני מדבר אליכם עכשיו. יש לתוכנה הזאתי המון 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 סוגים שונים של אפקטים, אני מציע לכם לשבת ובאמת לחקור אחד אחד את האפקטים שיש פה, לא חסר פה, ומשהו אחרון שאני רוצה להראות לכם, שזה השורת חיפוש שיש לכם פה, שאם אתם לא מוצאים איפה נמצא האפקט שלכם ומאכתם לאיבוד, אז לדוגמה אם אני רוצה את אפקט הפייד, אני נכנס פה פייד, ואני רואה שבאודיו יש לי פייד, אני יכול להכניס אותו לפה. ויש לי גם פייד של וידאו עצמו, ואני יכול להכניס אותו בשכבה של הוידאו, ושימו לב שעכשיו הסרטון ילך והצליל יפחת ויראו את התמונה בצורה פחות ופחות ופחות בהירה, עד שזה יגיע למצב של שחור. ואז בעצם זה נתן לנו מעבר חלק, בדרך כלל בסוף סרטון, לסיים אותו יפה. אז יש לנו את הפיידים, אפשר גם לשים את הפיידים בהתחלה של הסרטונים. בואו נראה את זה מההתחלה. בשביל זה אני מדבר אליכם עכשיו ויש לכם עוד המון דברים לחקור שם בתוך חלון האפקטים תחקרו אותו, תעבדו איתו ובסוף תבחרו את מה שהכי מתאים לכם לרוב, רוב הסרטונים שאנשים עושים הוא להצטלם ישירות מול המסך ולדבר אז אני מחליט להראות לכם איך לבצע עכשיו את כל הכותרות הגרפיות וכל מה שצריך על מנת לעשות את זה בצורה הכי פשוטה והכי קלה שיש אז בואו נגיד שעכשיו ייצרנו לעצמנו את הוידאו שלנו שאנחנו מדברים בתוכו, אוקיי? והוא מתנגן לנו ברקע. אז אנחנו רוצים להכניס אליו את הלוגו, כמו שאמרנו. אז את הלוגו אני יכול פשוט לייבא אותו לתוך החלון המדיה, לגרור אותו מעל, ואני יכול אפילו ללכת לחלון האפקטס ולבחור באפקט שנקרא פוש, ופשוט לזרוק אותו פה, ולתת לו להיכנס. תראו איזה יופי, גם הלוגו נכנס. אני רוצה עכשיו לייצר לעצמי את הכותרות שלי, אז הצירה של הכותרת, כמו שאמרנו בצורה הכי פשוטה, היא לעשות New בחלון המדיה, New Composite Shot, לתת לה אפילו חמש דקות, כמה שצריך מבחינת הדוריישן שלה, לעשות אוקיי, ליצור שכבה ראשונה שהיא Plain ולתת לה צבע מסוים, אני לדוגמה אבחר בצבע כחול, לאחוץ אוקיי שוב פעם, לתפוס את הפינות, לסדר את הכותרת איך שאני רוצה על המסך, לבחור את כלי הטקסטים, לגרור אותו ולייצר קופסה מעל. כתבן שלי בלשום אלון אלוש, יוצר תוכן ברשת, F4 בשביל שהלנגובר יהפוך לנו את הטקסט, לסמן, קופי. לחזור לתוך התוכנה, ללכת לכיוון הטקסט, לסמן אותו מבפנים, קונטרול V כדי להדביק, אני צריך לסמן אותו כדי לשנות את הנראות שלו, אז אני לא רוצה שיהיה לו בורדר כרגע, אני רוצה שהוא יהיה אה, מצד ימין, ואני רוצה שהוא יישאר בצבע הזה, בפונט הזה, רק שיהיה טיפה יותר בולד, אני נבחר בסמן, אני יכול לשחק טיפה עם איפה שאני רוצה שהוא יופיע, אני אחזור בחזרה לחלון המדיה ולחלון האדיטור שלי, אני אשנה את השם באמצעות קליק ימני rename, נקרא לזה כותרת תחתונה, אני אלך אליה, אני אוסיף אותה מעל הלוגו ואני ארצה שהיא תיכנס בצורה אנימטיבית גם, אני אלך לאפקט פוש ואני אשים את האפקט על השכבה עצמה ואני אעשה שהיא תיכנס משמאל, בואו נראה איך זה נראה תראו איזה יופי, אני אפילו רוצה שהיא תתחיל קצת אחרי הכניסה של הלוגו עצמו ויש לנו גם אה, לוגו שנכנס פה לצורך העניין עכשיו נגיד ואני רוצה למקם איזה תמונה פה בצד או איזה משהו אנימטיבי שיהיה גם זה לא בעייתי אנחנו יכולים ללכת לחלון המדיה שלנו לבחור לדוגמה איזה סרט או תמונה אתם תחליטו מה אתם רוצים לבחור שאתם רוצים להראות שם אין עם זה בעיה ואנחנו יכולים להכניס את התמונה פה. בגלל שאין לי עכשיו הרבה מקום לעבוד פה, אז אני אלחץ על הסמן פה, video size small, כדי לעשות לעצמי קצת הרבה יותר מקום בעבודה. אני אבחר בוידאו הזה שאני רוצה להכניס אותו בצד של הסרטון. אני אלך לחלון הטרימר שלי. אני אבחר את החלקים שאני רוצה שזה ייכנס. אז אני רוצה שזה יהיה מפה עד לפה. ואני אקח את זה ואגרור את זה לכאן. דרך אגב, אתם יכולים גם לגרור את זה ישר לפה, אבל זה לא יהיה חתוך. לכן אני אוהב לחתוך את מה שאני עושה בטרימר מהסרטונים המקטעיים ואז לגרור אותם. שימו לב עכשיו שיש פה איזה בעיה קטנה. הסאונד של הסרטון הולך להתבלבל ביחד במיקס עם הסרטון הזה שהכנסנו עכשיו מעל. את הקורס הזה. אז אנחנו צריכים לדעת למה זה משוייך. ברגע שהכנסנו את הסרטון הזה מעל ואני בוחר אותו, אני רואה שזה מסומן בכחול. שתי אפשרויות שיש לנו לנתק את הסאונד שלו הוא או ללחוץ על הכפתור של הרמקול שנמצא פה ליד, או קליק ימני unlink, לסמן וקליק ימני delete. אתם תחליטו מה שיותר נוח לכם. עכשיו, על הבמה רואים עכשיו רק את התמונה הגדולה שאנחנו רוצים להקטין אותה ולשים אותה ליד הראש שלי אז אנחנו מסמנים את השכבה הזאתי הולכים לחלון ה controls פותחים את ה-Transform ובשורת ה-Scale אני אקטין את זה עכשיו ואני אגרור את זה הסיבה שאני יכול לגרור את זה עכשיו כי זאת השכבה העליונה אם היא לא הייתה השכבה העליונה אתם רואים? השכבה העליונה היא זאתי שאפשר לגרור אותה אז תמיד שימו לב אז אני אקח את השכבה העליונה שלי ואני אגרור אותה ועכשיו אני אמקם אותה פה בצד ואם אני אנגן את הסרטון הזה עכשיו מההתחלה קודם כל תודה שרכשתם את הקורס הזה שמתם לב שזה לא נכנס באנימציה אני יכול להוסיף אנימציה של פוש או במקרה הזה אני אסיף אפילו פייד לצורך העניין רק כדי להמחיש לכם שאפשר לעשות המון המון סוגים שונים של דברים. בואו ננגן מההתחלה. <אז> אני יכול לתת פה קצת יותר משחק עם השכבות מבחינת הזמנים. קודם כל, תודה שרכשתם את הקורס הזה. אתם מבינים את הרמת העיקרון? אני יכול עכשיו לחתוך את זה, אני אחתוך את המקטע הזה, כי לא בא לי על כולו. אני יכול לשים אותו עכשיו פה עוד פעם. אני יכול להכניס עכשיו uh, עוד פעם את הווידאו שייכנס יותר יפה. קודם כל, תודה שרכשתם את הקורס הזה. לדוגמה, אני יכול לתת פה עכשיו אה, מעבר חלק החוצה מהסרטון. אני רואה שהלוגו לא ממשיך לי עד הסוף, שימו לב. אני יש לכם ידע וכלים כיצד... אז אם אני רוצה להמשיך ולהגדיל את הנראות שלו, אני צריך להחליק אותו ולהעריך את השכבה הזאת קדימה בטיימליין שלי. אני יכול ללכת אחורה ולראות כמה הסרטון שלי נמצא אחורה. בואו נלך. אני יכול להעריך את הלוגו עד לכאן, ואז אני יודע שתמיד הלוגו יופיע לי. אז כמו שאתם רואים, ככה אפשר באמת בקלות להוסיף גם גרפיקה על המסך לידכם, גם את הלוגו, גם לייצר לכם את הבאנר עם השם שלכם ועם הטלפון ועם כל מה שאתם רוצים שיופיע על המסך. עבודה עם שכבות שמע זה דבר שהוא מאוד חשוב. אז eh, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות כשאנחנו עובדים עם שמע הוא לייבא איזה קובץ mp3 או קובץ, או קובץ של שמע מסוים, אז בוא נעשה את זה. אז בחלון המדיה אני אקליק פעמיים כדי לפתוח את החלון לחפש eh, קבצים חדשים, או שאני נחץ על אימפורט ואני אסמן, ויש לי פה פודקאסט, אני אבחר אותו, והפודקאסט הזה הוא eh, סוג של תוכנית רדיו. עכשיו אם אני ארצה להעלות את זה ליוטיוב אני לא אוכל לעשות את זה, אני צריך לעלות קובץ של וידאו לצורך העניין. אז הדרך היחידה שלי לעשות היא לייבא את ה-MP3, לזרוק אותו פה לשכבת השמע, ואם ננגן אותו... אתם רואים, אז יש לי פה בעצם איזה סוג של תוכנית רדיו, ואני קצת עושה זום פנימה, ואני רואה שיש לי פה מלא מלא קווים כאלה, גלים שמתארים את הסאונד שלי. מתחת... יש לי את המאסטר, המאסטר זה הסאונד המרכזי של הווליום עצמו של כל הסרטון עצמו. אז אני יכול להנמיך את זה, ואז בקושי ישמעו ואני יכול להגביה את זה, אבל אז בעצם הסאונד נשרף כי זה יותר מדי, אני לוחץ קונטרול Z כדי לחזור אחורה, והנה לך לצ'ופצ'יק שיש לנו פה של הקוביות האלה, נוכל לפתוח את המטרס. עכשיו, הוא נפתח לי פה בגדול, אני אתפוס אותו בטייטל. ואני אגרור אותו לכאן. אוקיי, אז עכשיו יש לי פה בעצם את המיטרס, ובואו ננגן אותו. אתם רואים? הקווים הם עדיין לא הגיעו לצהוב, זה אומר שאנחנו נמצאים בגבולות הטובים. אבל אם נגביה את המאסטר עד הסוף, אתם רואים? 4, 5, אדום, זה נשרף, זה לא טוב, זה לא מה שאנחנו רוצים שיהיה לנו. אז יש לנו כמה יכולות. אז זה המאסטר הכללי. הקו הזה פה, ממש, השכבה הזאת, זה המאסטר הכללי של כל הסרטון שיש לנו. אני יכול לעשות קליק ימני, אינסרט טרק, ולהכניס פה עכשיו עוד איזה סוג של ערוץ אודיו, לדוגמה, לשים פה איזה מוזיקת רקע ולהנמיך אותה. עכשיו, בואו ננסה להבין איך אנחנו עובדים עם, ה... עם מה שיש לנו כרגע. ננגן את הסרטון עוד הפעם. אני, אתם רואים, אנחנו עדיין לא הגענו לצהוב, אני רוצה טיפה אה, להגביר יותר את הסאונד. אז אני יכול לעשות את זה או על השכבה פה, ואז אני יכול להגביר עד הסוף. אבל זה עם ה... אנחנו עובדים פה עם העכבר, וזה לא מספיק טוב. אז מה שאני ממליץ לעשות, זה לסמן את השכבה, ללכת לפרופרטיז בקונטרולס. אתם רואים? קונטרולס, פרופרטיז, כשהשכבה מסומנת. ובלבלס, אני אתן פה חמש. חמש יותר. ובואו ננגן עוד פעם. אתם רואים? עכשיו זה על הגבולות של מינוס 2, זה עוד בסדר, זה אומר שזה קצת נשרף, אבל מה, הסאונד יהיה הרבה יותר גבוה ויהיה יותר קל לאנשים, גם כשמגביהים, לשמוע את הסרטון. השליטה הכללית במאסטר, בשכבה הזאת, היא נועדה לעזור לנו. היא נועדה לעזור לנו, מן הסתם, לווסת את הסאונד של כל הסרטון. עכשיו, בואו נניח לדוגמה שיש רגעים שאני רוצה שישמעו אולי קצת פחות יותר או חזק יותר בעוצמת ה-level עצמה. מה שאני עושה, אם אני אלחץ על הקונטרול כל הזמן, אתם רואים שהסמן הפך להיות פלוס פתאום, כשאני עומד על זה? אם אני אתחיל, אם אני אעמוד עם הקונטרול, שהוא כל הזמן לחוץ ואני אתחיל לסמן נקודות, לאורך הסאונד, אני גם אצטרך להתקרב יותר כדי לראות את זה יותר מקרוב, אני יכול בעצם לעשות כמה נקודות. אז אני אמשיך ללחוץ על הקונטרול, אתם רואים? ואני מייצר לי כל מיני נקודות. עכשיו, מה אני עושה עם הנקודות האלה? בזה הרגע, אם אני עכשיו, לדוגמה, אקח עכשיו את המעוין הזה פה ואני אוריד אותו למטה, שימו לב מה יקרה ל-Level של הסאונד. אתם רואים? ה-Level קטן, זה אומר שאם יש מקומות שאני רואה שהסאונד צורם, אני יכול עם קונטרול לייצר נקודות, ואז אני יכול לייצר שה-Level יהיה גבוה יותר או נמוך יותר. בואו נעשה שזה ילך למצב שקט לגמרי. וככה אני יכול בעצם לייצר לעצמי אולי מצבים מסוימים שאני ארצה להגביר או להנמיך בהתאם למה שאנחנו עושים. עכשיו, אם אנחנו נרצה לדוגמה להוסיף איזה תמונה ברקע של הסרטון שלנו, אנחנו נלך לחלון המדיה עוד הפעם, ואנחנו נלך לדוגמה עכשיו לאיזה מאגר תמונות שיש לי שלי, ואני עכשיו ארצה לבחור איזה תמונה. אז אני לדוגמה נבחר את התמונה הזאתי, ואני עכשיו אני אזרוק אותה פה בפנים. ואני אשים אותה עכשיו פה מעל, ואני אמתח אותה עד הסוף, עד סוף השמע. ועכשיו אני גם אסדר אותה מבחינת הרזולוציה, כי היא ממש גדולה, אז אני נכנס על אחת הקוביות עם שיפט ואני אקטין אותה. אני אחזור למצב של ראייה יותר טובה, ואני אעצר לי גם עכשיו עוד שכבה של קומפוזיט שוט, שאני ארצה לכתוב בה איזה טקסט מעל. שימו לב שהקומפוזיט שוט הוא על 30 שניות, זאת אומרת שהוא יתפוס לנו עד ה-30 שניות, שזה יהיה ממש קצר. אז בואו נייצר אחד סתם לצורך העניין כדי שאתם תבינו. אז הנה הקומפוזיציות שלי, אני חוזר לאדיטור ואני אזרוק אותה פה מעל. אתם רואים? היא לא הגיעה עד הסוף, זאת אומרת שסוף הפודקאסט כרגע עומד על 36 שניות. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה לייצר, מההתחלה אנחנו עושים בכוונה קומפוזיציות חדש, ואנחנו יודעים שהפודקאסט הוא 36 שניות, אז אנחנו פשוט נשנה פה ל-37 שניות. כדי שיהיה לנו אה, אה, שנייה אחת יותר לצורך העניין ואחרי שיצרנו אותה אנחנו הולכים לכתבן שלנו נכתוב אה, הפודקאסט של אלון אני אשנה את, ה, אה, את הטקסט שיהיה הופכי כמו שהתרגלנו לעבוד ועכשיו אני אעצר לי פה עם הסימון של הכתיבה איזה תיבה מסוימת ואני אעשה קונטרול V להדבקה, אני אסמן את הכל עם קונטרול A או שאני פשוט אסמן את כל הטקסט, אני אבחר את הפונט שאני רוצה לעבוד איתו ואני אאשר את זה למרכז כרגע ואני אגדיל אותו, אתם רואים אני מגדיל אותו פה, אני פשוט תופס את העכבר ומגדיל את הטקסט ועכשיו אני אחזור לחלון האדיטור שלי ואני אגרור את הקומפוזיט שוט מעליו, שימו לב הוא יוצא מהגבולות אבל זה טוב. ואני אקח אותו עכשיו, אני אמקם אותו ככה יפה, אני יכול גם להקטין אותו מפה. ונקרא לזה הפודקאסט של אלון. שמנו את זה ככה. וכרגע אני צריך לראות מתי שהוא נגמר, אז בואו נסתכל. בעצם הסאונד לא עובד, אז בואו נראה גם שגם הסאונד יעבוד לנו. אז הנה עד לפה. אז עכשיו כדי לסמן שאנחנו רוצים שהסרטון יהיה מיוצא. עד לשנייה 36 ו-11 מיות השנייה, אנחנו פשוט ניתן לו פה את ה-set out point. ועכשיו ראיתם מה קרה? החלק הזה נהיה יותר כהה, והחלק הזה בהיר, כלומר, רק מההתחלה עד ה-set out point שנתנו לו, ה-36 שניות, זה החלק שיהיה מיוצא מהסרטון. אנחנו נלחץ על export, in-out ו-go to export. ושימו לב, עכשיו יש לנו פה את הסרטון שאנחנו רוצים לייצא אותו כווידאו כדי להשתמש בו לאחר מכן ולהעלות אותו אה, אה, ליוטיוב לצורך העניין או לווימאו, או לכל אתר אחר שדורש שהקובץ שמע שלנו יהפוך להיות קובץ וידאו. אז יצרנו פה גם פודקאסט שהוא וידאו, וגם שמנו עליו טקסט ותמונה פשוט מאוד ואין עם זה בעיות. גם אם אנחנו רוצים לקצר אותו, אז זה לא בעיה, נבחר בכלי של החיתוך. ונוכל לבחור איפה שאנחנו רוצים פה לקצר אותו. לדוגמה, נגיד פה, אם אני אלך עם המחוגה, אני אראה שיש לי פה קטע ריק, אז אני פשוט, אני אסמן ואני אחתוך את זה. כל מה שיש לי פה ואני אבחר את זה, אבחר את כלי הבחירה, ואני פשוט אסמן את כולם, אני אמחוק. קליק ימני, ריפל, דליט, גאפ, ויכולנו גם למחוק אה, מקטעים מתוך הסרטונים הללו. אז אה, אתם מבינים את העיקרון, ניתן להוסיף פה כל הזמן עוד. טרקים חדשים של אודיו, לשלב פה גם מוזיקה, אתם רואים איך אפשר לשחק עם ה-level של הסאונד, גם, מ גם מתוך הוויזואלי שאתם רואים פה וגם על ידי סימון ולח ולחיצה על הפרופרטיס בקונטרול פאנל, ללכת עם זה אחורה, קדימה, ועבודה גם עם המיטרס שמראה לכם אם הסאונד שלכם שרוף או לא. אני מקווה שהשיעור הזה היה מועיל, בואו נמשיך. כולנו רוצים לדעת איך להכניס כתוביות לסרטונים שלנו, כי לדוגמה באינסטגרם ובפייסבוק, הסרטונים שאנחנו גוללים אותם בפיד שלנו מופיעים בלי שום אה, אה, קול, והיינו רוצים לכתוב את הכתוביות שלנו על מנת שאנשים יוכלו לקרוא ואז להחליט אם הסרטון מספיק מעניין אותם. בשביל לעשות את זה, אנחנו הולכים לחלון המדיה, ואנחנו נייצר עכשיו את התבנית הראשונה שעליה נעבוד. ניצור קומפוזיצ'וט. ניתן אותה באורך של 5 דקות וגם נשנה את השם שלה ונקרא לה אה, כתובית. אז יש לנו עכשיו את הכתובית שלנו ואנחנו נמצאים בתוכה. אנחנו עכשיו נייצר פה שכבה ראשונה שהיא תהיה שכבה פליין ונעשה אותה בצבע שחור, נקטין אותה וניתן אותה אה, בסגנון כזה שהיא תלך לנו בערך על הכל, נוריד אותה למטה. ובחלון ה controls בטרנספורם, אני רוצה שהשקיפות שלה תהיה משהו כמו 50-40%, אחוז, כדי שקצת תראו מה שקורה מאחורי זה. אז מתוך הכתובית שלה אנחנו רוצים לראות איך זה נראה על המסך, נלך לחלון האדיטור, נבחר את הכתובית, נשים אותה מעל הכל, ועכשיו יש לנו פה רקע שהוא בצבע אה, שחור, ועליו אנחנו נכניס את הכתוביות שלנו. Um, אני רואה שזה קצת למטה מדי, אני רוצה קצת לה, להגביה את זה, אז ברגע שאני עומד עם הסמן, עם השכבה הזאת שהיא בחורה, אני יכול פשוט להעלות אותה טיפה למעלה, אני אחזור לאדיטור, עכשיו זה נראה לי טוב יותר, אני חוזר לתוך הקומפוזיט שוט שלי, אני אבחר את כלי הפונטים, אני ממש אנסה לתת אותו באמצע ככה ליצור מסגרת מסביב לכל, ואני ארשום פה קודם, כל, ואני אהפוך את הטקסט, אני אסמן אותו, קליק אם אני קופי, אני אכניס אותו פנימה, קונטרול וי אני אדביק אותו, אני אסמן אותו, אוקיי? אני אסמן את הטקסט לפני שאני עובד עליו, הולך לחלון הטקסטים, אני רוצה שהוא יופיע באמצע שלי, ואני אשמור עליו בינתיים ככה. אני אלך לאדיטור, ואני עכשיו אנסה להבין מה אומרים במקטעים של מפה עד לפה. עכשיו אני יודע שאני מדבר עד לפה, אז אני אקח את כלי החיתוך ואני אחתוך את המקטע בהתאם לאיפה שאני מדבר ואת השאר אני אמחק. עכשיו בואו נראה מה אני אומר. קודם כל, תודה שרכשתם את הקורס הזה. אז זה מה שאני אומר במשפט, ואני ארשום את זה שוב, קודם כל, F4 להפוך את הטקסט, נסמן אותו, קופי. אני אלך בחזרה דאבל קליק לתוך הכתובית דאבל קליק כדי להיכנס פנימה קונטרול וי כדי לשים את הטקסט ואני אנגן את זה מההתחלה קודם כל תודה שרכשתם את הקורס הזה מטרת הקורס היא לתת לכם שימו לב מטרת הקורס היא לתת לכם זה הדבר הבא שאני צריך להכניס אז מה שאני צריך לעשות עכשיו הוא מאוד פשוט יצרנו תבנית קליק ימני בחלון המדיה על המילה כתובית דופליקייט ונוצר לנו עכשיו פה עוד כתובית, אני יכול לתת לה עכשיו uh, rename ולכתוב כתובית אחת, זה תלוי בכם אם אתם רוצים לעשות את זה או לא, אבל ברגע שיצרתי כתובית אחרת, אני יכול כבר לזרוק אותה על המסך, אני רואה בערך מאיפה אני מתחיל לדבר, ואני יודע שעד לפה אני רוצה שהכתובית תהיה, אני אבחר את כלי החיתוך, אני אסמן, ואני אמחק את מה שנותר שם, ואני אשמע שוב מה שאמרתי. מטרת הקורס היא לתת לכם... מטרת הקורס היא לתת לכם, ואז אני ארשום, מטרת F4 להפוך את הטקסט, אני אסמן ואעתיק אותו, כתובית, דאבל קליק, אני אסמן את הכל, וקונטרול ו-. -V. ושימו לב איך אנחנו יוצרים כתוביות בפשטות. קודם כל, תודה שרכשתם את הקורס הזה. מטרת הקורס היא לתת לכם ידע וכן. כמו שאתם רואים, ככה מוסיפים כתוביות. אפשר גם לקחת את כל הטקסט שאני אומר, אתם יכולים פשוט לשים אותו ממש פה בחלון ליד, ולרשום את כל הטקסט שאומרים ל... שיש... אותו במהלך הסרטון, ואז להפוך אותו, ואז יש לכם כבר את כל הטקסט עצמו כתוב, ואתם צריכים לעשות את הקופי-פייסט שלו. כל אחד והשיטת עבודה שלו. אין מה לעשות, להכניס כתוביות לתוך סרטון שמוטמעים על הסרטון. זאת לא עבודה פשוטה, זו עבודה מאוד סיזיפית, אבל מה שכן, כשאתם יוצרים את הסרטון השיווקי שלכם, זה בהחלט משתלם אה, לעשות את זה, מאחר ואנשים שלא שומעים את הסרטונים שלכם ברשתות החברתיות, לפחות יכולו לקרוא ועדיין להתעניין במה שאתם עושים. לפעמים אנחנו רוצים לצלם את הסרטון שלנו כשהוא לאורך, ואנחנו רוצים לייצב אותו על גבי מסך רחב. כאשר אנחנו רוצים לייצא סרטון שהוא לאורך על מסך רחב, אז אני אראה לכם עכשיו בדיוק איך אני עושה את זה ואיך אני מתגבר על המכשול הזה על מנת שזה ייראה יפה. ואני עכשיו גורר אותו אל תוך ציר הזמן שלנו מחלון המדיה ושימו לב כרגע שהסרטון הוא על הצד, כלומר הוא לא בדיוק ממוקם איך שהיינו רוצים, איך אנחנו יכולים לסדר את זה. כאשר הסרטון בחור, אני הולך אל תוך טאב הקונטרול שלנו ושם בטרנספורם אני אשנה קודם כל את הזווית שלו על מנת שהוא יעמוד אז אני יכול לעשות את זה בשתי צורות או שאם המחוגג כאן ברוטיישן תחת טרנספורם אני יכול לשחק ככה ולמקם אותו על 90 מעלות ועכשיו הסרטון שימו לב הוא עומד עוד צורה שאפשר לעשות את זה היא פשוט ללחוץ כאן על הזווית ולרשום 90 ושינינו עכשיו את הזווית של הסרטון וכרגע הוא עומד אם ננגן אותו ניתן לראות שהם רק חלק ממנו. אז איך אנחנו יכולים לסדר אותו? קודם כל, בעזרת הגלגלת אנחנו יכולים לעשות זום אין ואוט על מנת לצאת ולהתקרב אל תוך התבנית שלנו שיהיה לנו יותר קל להבות בתוך הבמה. אני בכוונה ממקם כמה שיותר רחוק כרגע, כי אני רוצה לראות כמה מהאורך של הסרטון יכול להיכנס, וכאשר הסרטון בחור בחלון ה-Controls Transform, יש לי בסקייל את היכולת לתפוס עם העכבר את ה-100% מהגודל האמיתי, ולהקטין, שימו את זה אני מקטין ומגדיל, אני אגדיל את המסך טיפה, אני יכול לתפוס ולגרוב ולהקטין. ולהגדיל ולהחליט מה אני רוצה שיראה. אז אני מחליט שאני רוצה שהסרטון יהיה על 68%, אני אתפוס אותו עם עכבר פה ואני רוצה שהוא יהיה בדיוק ככה. עכשיו, מאחורה שימו לב שהדמקה, אם נרצה לייצא את הסרטון כך, הוא יופיע לנו בעצם בצבע אה, שחור. אז כדי לעשות את זה שזה יראה קצת יותר יפה, מה שאני עושה בדרך כלל, אני מייצר פה שכבה נוספת, קליק ימני על החלק האפור באזור הזה, ואני עושה insert track. ועכשיו יש לנו עוד שכבה, אני אקח את הסרטון שלנו ואני אעלה אותו אחד למעלה ושימו לב מה אני עושה עכשיו, אני משכפל את הסרטון הזה. איך אני משכפל אותו? בצורה מאוד פשוטה. כאשר אני עומד עם העכבר ואני לוחץ על מקש האלט במקלדת כל הזמן, אני גורר עם העכבר את הסרטון למטה ושימו לב עכשיו מה קרה, הסרטון שוכפל לי למטה, אפשר לעזוב את מקש האלט וכרגע יש לי שני סרטונים אחד על גבי השני, כלומר כאן לא נראה עכשיו את האפקט הזה, מאחר ואנחנו צריכים להזיז את הסרטון, אתם רואים? על מנת להבין שיש עוד סרטון למטה, אז הצורה היחידה שלנו להבין את זה היא על ידי הסתכלות על השכבות שיש לנו בציר הזמן. למה בעצם עכשיו ייצרתי עוד חלק של הסרטון? פשוט מאוד, אני רוצה להרחיב עכשיו את הסרטון מאחוריו על מנת שיהיה עוד סוג של אפקט או תוכן שימלא את המסך הרחב. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מסמנים את השכבה התחתונה של הסרטון המשוכפל, נלך ל-Controls Transform, ואנחנו נגדיל עכשיו את הסרטון, שימו לב, אני בחרתי אותו בצבע כחול, ועכשיו אני אגדיל את הסקייל שלו להרבה מאוד. אתם רואים עד שהוא יגיע לקצוות של הסטייג' ושימו לב שכרגע הוא ממש מקסם את הקצוות. עכשיו אם אני אפעיל את הסרטון ככה, אתם רואים זה לא נראה מספיק טוב כי השכבה מאחורה היא יותר מדי אה, מפוקסלת, ככה שאנחנו לא מקבלים פה אפקט טוב חוץ מכאב בעיניים. איך ניתן לשפר את זה על מנת שזה יראה יותר טוב? נלך לטאב של האפקטס ועכשיו אני ארשום פה את השם של האפקט בלור. בלור בעצם אומר לטשטש. אני אקח את אפקט הבלור ואני אגרור אותו לשכבה התחתונה של הסרטון ושימו לב שכבר האפקט הזה מראה לנו איזה סוג של שינוי. בואו ננגן את הסרטון עוד הפעם מההתחלה וזה כבר נראה יותר טוב. עכשיו אני ארצה לתת טיפה יותר בלור על מנת שזה ייראה יותר טוב במרכז של מה שקורה. אני הולך בתוך הקונטרוז כאשר הסרטון שלי בחור לאפקטס ואני נלחץ על המשולש של הבלור, ועכשיו אני יכול לשחק עם זה. אני יכול לתפוס את העכבר פה ולסמן, ושימו לב עכשיו מה קורה בסטייג' הבלור נהיה יותר חזק. ועכשיו, כאשר אני אנגן את הסרטון, זה כבר נראה הרבה יותר טוב. אני יכול גם ב, בחלון הטרנספורם לעשות שהאופסיטי, השקיפות של הסרטון, תהיה פחותה. ואז אם אני נגן את זה, אז זה בכלל נראה עוד יותר טוב. אבל אני חושב ספציפית שלגבי הסרטון הזה, אני ארצה לפחות את השכבה העליונה, ואני ארצה קצת להגדיל את הסרטון. יש עוד דרך להגדיל את הסרטון ולשחק איתו מלבד לגעת בו בכלל לא וזה על ידי לחיצה על אחת הפינות שלו כאשר הוא בחור בכחול עם העכבר, ואני אלחץ על השיפט כל הזמן, כדי שהסרטון לא יאבד את הפרופורציות, כי שימו לב מה קורה אם אני לא לוחץ על השיפט, הוא יכול להתעוות. לכן אני לוחץ כל הזמן על השיפט ואני מגדיל את הסרטון. אני אסדר אותו קצת יותר טוב כי אני רוצה שיתפוס יותר מסך רחב ובואו ננגן אותו עכשיו מההתחלה. ושימו לב עכשיו מה קרה. הסרטון שלנו קיבל אפקט הרבה יותר טוב למרות שהוא צולם בצורה של אה, צילום סלפי. ככה שעל המסך הרוחבי שלנו אנחנו יכולים לתת לו לפחות את האפקט שהוא יראה הרבה יותר טוב. אז אני מאוד מקווה שהסרטון הזה עזר לכם להבין מה קורה כאשר אתם מצלמים אה, לאורך ואתם רוצים שהסרטון יהיה על מסך לרוחב. נניח ועכשיו אני רוצה לייצא מתוך הסרטון שלי אה, תמונה שהיא תהיה תמונה מקדימה אה, בין אם זה ביוטיוב או בפייסבוק אז אה, זה מאוד פשוט לעשות את זה אני יכול לכבות את השכבות של מה שיש לי ואז ללכת לאופציאנס למעלה אקספוט פריים ולרשום פה אה, תמונת קובר uh, לצורך העניין אפשר לקרוא לזה שזה בזה בכלל איך uh, שקוראים לזה באנגלית קובר אימג' ואז שמורה לי בעצם התמונה עצמה uh, כשהיא uh, מיוצאת מתוך הסרטון עצמו תראו באיזה פשטות אנחנו עושים את זה וכדרך אגב תמיד אפשר גם לערוך פה את הגרפיקות על המסך שאתם רוצים להוסיף אותם אז לדוגמה אם אתם רוצים כבר להוסיף גרפיקות ולערוך כבר מפה את התמונה המקדימה אפשר גם לעשות את זה מפה, זה, זה עדיף מאשר אה, עכשיו ללמוד פוטושופ. למדתם כבר איך להכניס את הגרפיקה, למדתם איך להכניס את הלוגו, למדתם איך להכניס את הכתוביות. אתם יכולים כבר ככה לייצג גם ככה את התמונה שלכם, אפשר לקרוא לזה עכשיו קובר 2, לצורך העניין. ויש לכם כבר תמונה אה, מקדימה מוכנה, אה, מבלי להשתמש בתוכנות אחרות שאתם יכולים לעשות. אז תחשבו שאתם יכולים לשים פה את ה... טלפון, את השם, את כל מה שאתם רק רוצים, וכבר להשתמש בזה כתמונה מקדימה בסרטונים שלכם. אין ספק שסרטוני הקובייה באינסטגרם ובפייסבוק התחילו לשלוט בשוק. כלומר, הסרטונים שאנחנו אה, מצלמים היום, אם זה ליוטיוב או לפייסבוק, לרוב הם או לאורך או לרוחב. אבל בזמן האחרון נוצרה פופולריות רבה לגבי סרטונים שמצולמים כקובייה, ואנחנו מוסיפים עליהם כל מיני אפקטים שונים. אה, אני אלמד אתכם עכשיו איך לעשות את זה. ואיך לעשות סרטונים שהם ממש יכולים לבצע כאילו יש לנו פה ציר זמן באינסטגרם ולהוסיף פה כותרות וכל מיני דברים מגניבים אז בואו נתחיל עם לבצע את העבודה הזאת אז אנחנו נלך אל תוך ההיט פילם אקספרס שלנו ואנחנו נבקש שם התוכנה ליצור לנו פרויקט שהוא בעצם מותאם לאינסטגרם. אז אני אבחר עכשיו אינסטגרם 30 פרמים לשנייה ואני אסמן פה עכשיו את הגודל של הרזולוציה, כלומר אנחנו לא עושים 1920 על 1080 שזה ייתן לנו מסך רחב, אלא אנחנו מבצעים פה, אנחנו מבצעים פה פרויקט שהוא 1080 פיקסל על 1080 פיקסל. קצת לא מובן לכם? אין בעיה, חכו איתי, אתם כבר תבינו את העניין. אז נתנו עכשיו פה רוחב של 1080 על גובה 1080 ונלחץ אפליי. שימו לב שעכשיו הדמקה של המסך שלנו היא אכן כגודל קובייה, כלומר 1,080 רוחב על 1,080 גובה. ויש לי פה את הסרטון פרסומת שלי, שאני עכשיו אכניס אותה לתוך ציר הזמן. אני אבטל את הסאונד בגלל שאני לא רוצה לשמוע אותו כעת. ברגע שהכנסתי את הסרטון, תראו מה קרה. אני בכוונה עשיתי את זה בצורה הזאתי על מנת שתבינו שזה גם יכול לקרות לכם. הכנסתי סרטון שהוא בעצם 1920 רוחב על 1080 גובה והוא אכן שינה לי את המסך. למה זה קרה? כי התוכנה ביקשה ממני האם אני רוצה לשמור את השינויים או לא. הרוב לא קוראים את ההודעה הזאת, לכן רציתי שתראו מה קורה אם אתם לא קוראים וסתם לוחצים אוקיי. אז אם זה קרה לכם, לא לדאוג. ניתן לחזור אחורה אל הפרויקט ולסמן פה ב with כלומר ברוחב, 1080 מחדש. ועכשיו אתם שמים לב שהמסך של הבמה שלנו אכן קטן וכרגע הסרטון הרוחבי שלנו לא נכנס בכלל בכל התמונה. אז כדי להכניס אותו בכל התמונה, אני אלך לקונטרולס, טרנספורם, Transform, כשהוא בחור, ואני אקטין אותו בסקייל. הקטנתי את הסרטון בסקייל, אני ממקם אותו איפה שאני רוצה, אני בוחר למקם אותו פה, אני אצור עכשיו בחלון המדיה משהו חדש שנקרא... בקומפוזיט שוט יש לי פה כמה מאפיינים שאני צריך להכין על מנת לייצר את הטקסט שלי. אז אני אתן לו שם, אני אקרא לו אה, כרגע כותרת. אני רוצה שהאורך של הקומפוזיט שוט שלי, כי המיני סרטון שלי יהיה באורך של בוא ניתן לו עד אה, 55 שניות לצורך העניין. הרוחב והגובה שלו הם 1080 על 1080 שזה מעולה, ואני אלחץ על אוקיי. אוטומטית נכנסנו כאן לקומפוזיט שוט אני אצור שכבה חדשה של טקסט, אני אלחץ אוקיי. אני אפתח את הכתבן שלי, ועכשיו אני ארשום פה, וכמובן שאני אלחץ על הלנג אובר שלי כדי לשנות את הטקסט שיהפוך למען התוכנה, קליק ימני קופי, דאבל קליק להיכנס לתיבת השכבה של הטקסט, אני אלחץ קונטרול V להדבקה, אני אסמן את כל הטקסט, אני אלך עכשיו לחלון הטקסט. ואני אגדיל את הגודל של הטקסט. שימו לב שאנחנו צריכים גם עם זה לשחק, אז אני אתפוס בפינה פה ואני אגדיל אותו. אני אלחץ על הסמן כדי להזיז את זה הצידה. אני רוצה שהטקסט יהיה למעלה, אז אני אסדר אותו יפה פה למעלה. אני אחזור ל-A שבוחר לי את הטקסט ואני אסדר את התיבה של הטקסט. אני רוצה שהטקסט יהיה ממורכז לאמצע, אז לחצתי בפארגרף על מרכוז של טקסט לאמצע. עכשיו אני אגדיל פה את הטקסט, שימו לב שהוא גודל בצד השני לכמה שאני רוצה. ואני אבחר גם את הצבע שאני רוצה שיהיה לו, אז אני אבחר לו צבע ירוק זוהר לצורך העניין עכשיו. אני אחזור לכלי הסמן כדי לאשר את מה שעשיתי. אני אחזור אל ציר הזמן שלי, האדיטור. אני אלך לחלון המדיה. והכותרת העליונה שיש לנו עכשיו כאן, אני אגרור אותה מעל הסרטון שלי. ושימו לב מה קרה, עכשיו יש לנו כותרת מעל, אבל זה לא מספיק לנו, אנחנו רוצים גם להכניס איזה רקע מתחת, אז מה שנעשה, דאבל קליק, כלומר קליק כפול על השכבה של הכותרת העליונה כאן או כאן, אנחנו חוזרים אל תוך הקומפוזיט שוט, נייצר שכבה חדשה, שכבת פליין, בקופסה הזאת נבחר את הצבע, אני עכשיו אישית הולך לבחור את הצבע הלבן, אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים, יש לכם פה מלא צבעים, אני בוחר כרגע את הלבן, אני אלחץ אוקיי, ועוד פעם אוקיי, אל תיבהלו, עכשיו השכבה הזאת היא פשוט נמצאת למעלה, אנחנו נתפוס אותה ונגרור אותה למטה, ועכשיו היא נמצאת לנו למטה. נחזור אל חלון האדיטור, ובגלל שהשכבה הזאת היא כרגע נמצאת לנו אה, כמלאה עם צבע, אנחנו נגרור אותה על ידי לחיצה ממש כאן ולמטה. שימו לב לנו קו כחול, שחררנו את הקליק, והנה אתם רואים, הסרטון עכשיו נמצא בשכבה שמעל. בגלל שהצבע הלבן לא כזה טוב לי, אני אלחץ דאבל קליק, אני אלחץ על השכבה של הלבן שייצרתי קליק ימני, פרופרטיז, ואני אשנה את הצבע, אני אשנה אותו עכשיו לאפור כזה בהיר, אני אלחץ אוקיי, אני אחזור לחלון האדיטור. ושימו לב שעכשיו יש לנו כאן רקע עם כותרת מעל ואתם יכולים לרשום פה מה שאתם רוצים, ממש לעשות את הסרטון פרסומת שלכם ועכשיו בואו נעשה גם את הטקסט התחתון שלנו. אנחנו יכולים לבצע את זה על ידי לחיצה אה, וסימון של השכבה של הטקסט, קליק ימני, דופליקייט, בעצם אנחנו משכפלים. עכשיו יש לנו פה בעצם עוד שכבה, אנחנו יכולים לתפוס אותה ולגרור אותה פה למטה. בואו נרשום עכשיו... אה, קנו היום, לצורך העניין, זה לא משנה מה, אני אהפוך את הטקסט, אני אסמן אותו, קליק ימני, קופי, דאבל קליק להיכנס לטקסט, לסמן אותו, קונטרול V להדביק אותו, אני אחזור לכלי הסמן כדי לאשר את זה, ואם אני אחזור לחלון ציר הזמן, שימו לב עכשיו איזה יופי, יש לי פה ממש סרטון, עם כותרת של הכוונה לפעולה, שאני יכול לשים מה שאני רוצה, וכבר ייצרתי סרטון חדש, מהסרטון שקיים לי ואני יכול לפרסם אותו ויש לו כבר משמעות אחרת. עכשיו אני ארצה לייצר גם, הנה עדכון קטן לגבי אה, הזזה של אה, כפתור אחד בתוך היט פילם אקספרס 9 לכל מי שמשתמש עדיין בגרסה מספר 8 ועושה את המעבר לגרסה החדשה. כפתור האקספורט שהיה ממוקם כאן מעל התצוגה של האייקון של המגנט עבר ומעכשיו הוא נמצא ממש כאן בצד. אז מה שהיה קורה, אם הייתי רוצה עכשיו לייצא את הסרטון הזה והייתי רוצה שהוא יהיה מיוצא מההתחלה שלו עד לכאן ואז הייתי בעצם מסמן עד לאיפה הייתי רוצה שהוא יהיה מיוצא, כלומר לא את כולו אלא רק את הרקע המסומן הזה אז עכשיו מה שאני אמור לעשות זה ללחוץ על כפתור האקספורט שעבר לכאן ואז ללחוץ על אין-אאוט אריה. כאשר לחצתי על ה-In-Out Area, כלומר לא רציתי לייצא את כל הסרטון שיש לנו על הטיימליין, אלא לייצא רק את החלק הנבחר שאני בחרתי אותו, לחצתי על Export In-Out Area, וקיבלתי את הפרומט הזה, את ההודעה הזאת שאומרת לנו שהוספנו לרשימת המשימות. סרטון ליצוא, אז הוא שואל אותנו האם נרצה ללכת לחלון הייצוא או להמשיך לעבוד, אני אלך לחלון הייצוא על ידי לחיצה על go to export בלחיצה על GoToXPort ניתן לראות שבגרסה 9 אכן השתנתה לנו מעט התצוגה של חלון הייצוא, שימו לב, חלון האקספורט. הוא מראה לנו שיש לנו סרטון אחד שאנחנו רוצים לייצא אותו, זה בעצם המספר של כמה סרטונים שנרצה לייצא. הוא מראה לנו עכשיו את הפרויקט שאנחנו כרגע נמצאים עליו. ופה למטה ב-QOW, ה-QOW זה בעצם הסדר עבודות שאנחנו רוצים לייצא. אנחנו יכולים לראות כי אכן יש לנו פה שורה חדשה שהתווספה של סרטון שאותו נרצה לייצא. ה-Output לאיפה שנרצה בעצם לשמור את הסרטון שלנו. ואם אני אפעיל אותו כדי לייצא את הסרטון, אני אלחץ על Start Exporting. שימו לב שעכשיו אני רואה פה ממש תצוגה מקדימה. של האקספורט שמתבצע, אני יכול לראות בפרוגרס את האחוזים של הפרויקט בזמן שהם עולים עד שהסרטון יהיה מיוצא כמו שצריך, זמן שנותר וזמן שאנחנו בינתיים ברינדור, כלומר ייצוא הסרטון, שימו לב, אנחנו רואים פה את ה וכאשר הוא מופיע בצבע ירוק הוא סיים לייצא את הסרטון שלנו, ואם אנחנו נלחץ על האאוטפוט שלנו, אנחנו בעצם נגיע אל תוך... Uh, התיקייה בה הסרטון שלנו uh, מיוצא, בלחיצה כאן ניתן לעשות ייצוא רק לחלק המסומן, כמו שאתם רואים, כמו שאתם רואים אני יכול ממש לסמן מאיפה עד איפה שאני רוצה שהסרטון מיוצא, או שלדוגמה אם יש לנו כמה וכמה סרטונים על ציר הזמן, אז אנחנו יכולים גם לא להתייחס לרמה של מאיפה עד איפה אנחנו רוצים לייצא, אלא בעצם אנחנו יכולים ללחוץ פה על contents ואז הוא ייתלנו את כל הסרטון מיוצא. אני מקווה שעזרת לכם להבין את השדרוג הקטנטן הזה. בהצלחה. ערכתם את הסרטון שלכם, עבדתם עליו, וייצתם אותו לקובץ אחד. עכשיו הקובץ הזה שוקל אה, ג'יגה וחצי לדוגמה, בואו נגיד. אם אנחנו רוצים להעלות אותו במהירות, אבל שהאיכות שלו לא תיפגם, איך אפשר לעשות את זה? האם אפשר להוריד במשקל של הקובץ של הסרטון שהכנו, בכדי שנוכל להעלות אותו מהר? ליוטיוב או לכל רשת חברתית אחרת ולא לחכות שעות עד שהוא יגיע לשם ועדיין לשמור על אותה איכות. בשביל זה יש תוכנה מעולה שנקראת Handbrake. תוכנה שעושה את העבודה הזאת בצורה ממש ממש פשוטה ואנחנו נראה עכשיו איך לעשות את זה. אז אנחנו נכנסים ל-Handbrake.fr ואנחנו מורידים את התוכנה הזאת בכפתור האדום פה ואנחנו נתחיל לעבוד איתה. אז אחרי שהורדתם את התוכנה נפתח אותה והתוכנה מבקשת מאיתנו אה, לזרוק לכאן קובץ מסוים. אז אה, הנה הסרטון שלי ונגרור את זה לתוך המסך של התוכנה. זה הדברים הראשונים שאנחנו צריכים להגדיר בתוכנה בהגדרות שלה. נלך ל-Tools, Preferences ונלך ל-Output File. ב-Output File אנחנו מחליטים לאיזה... כתובת אה, אה, בתוך התיקיות שלה אנחנו רוצים שהסרטונים יהיו מיוצאים אז אתם עושים את זה פה ב-Default Path שזה יהיה לכם הכי ברור כל אחד והבחירה שלו מן הסתם אפשר גם לעשות פה שיהיה File Naming אני אישית מוחק את הכל שהוא ייצא לי את הסרטון באותו שם ואני תמיד שומר שהקובץ שה המיוצא בברירת מחדל שלו יהיה תמיד MP4 אז אני תמיד בוחר פה ב-MP4 אחרי שהגדרנו את ההגדרות האלה אנחנו נמצאים במסך התוכנה עצמה ברגע שזרקנו את הקובץ, אנחנו רואים פה את הצורה המקדימה של הסרטון שלנו. יש לנו את חלון הסאמרי, שאנחנו רואים שאנחנו רוצים להבין קצת פרטים על מה שיש לנו פה. אנחנו נלך לוידאו, בוידאו אנחנו רואים את הקודק שהוא מיוצא. אנחנו רואים את חלון הקואליטי, כמה קואליטי אנחנו רוצים שהוא יהיה. אני אישית שם תמיד על 22, אני לא חושב שצריך ללכת ימינה-שמאלה יותר מדי, כל אחד והאיכות שהוא רוצה הוא יכול לשחק איתה. באנקונדר... פריסט, אני תמיד שם אותו, אם אתם רוצים אותו באיכות יותר טובה, שימו אותו על מידיום. Uh, מידיום ייתן לכם איכות הרבה יותר גבוהה בסרטון, אבל הוא עדיין יכווץ אותו. Uh, באודיו, אני תמיד שם על 256, על הביטרייט שלו, כדי שהוא ישמור על איכות uh, טובה. אז ברגע שסיימנו להגדיר את הדברים הללו, ואנחנו רואים שהסרטון יהיה בפורמט של mp4, אנחנו יכולים לעשות שהוא יהיה Web Optimized, שהוא יהיה מותאם לרשת. בווידאו אנחנו מסמנים לנו... שהוא יהיה על מידיום, כי אנחנו רוצים שהוא יחסית ישמור על איכות טובה ובקווליטי, אנחנו רוצים שהוא יהיה על 22 על האיכות שלו. ובאודיו בחרנו ב-256 ביט רייט, כדי שהשמע יהיה טוב. אנחנו נכנס לסטארט אנד קוד. התוכנה אומרת לנו שאין את התיקייה הזאת בשולחן העבודה, אז היא תייצר לנו אחד כזה, נלחץ yes, ועכשיו התוכנה מתחילה לעבוד על הקובץ ולקמפרס אותו. Uh, כרגע אנחנו רואים פה למטה שייקח לקובץ uh, 6 דקות ו-48 שלויות בינתיים לייצא את הקובץ, אנחנו רואים כמה זמן מאז שזה התחיל לעבוד, ובאחוזים, פה אנחנו יכולים לראות כמה אחוזים הושלמו. אז עכשיו הסרטון שלנו סיים לייצא את הקובץ, והוא מחכה לנו פה בתיקייה שהגדרנו בתוך ההגדרות שראינו מקודם ב-Tools, Preferences, ואמרנו לו איפה אנחנו רוצים שישמור לנו את הקובץ. ג'יגה וחצי לקובץ ששוקל 219 מגה, שהוא נשמר בערך ב-90% אותו דבר באיכות, ותראו איזה הבדל מהותי. זה משהו כמו שישית מהזמן שנצטרך לחכות כשנעלה את הקובץ. שלא נדבר על זה, שגם כשאנחנו רוצים לשמור את הקובץ שלנו אחרי זה במחשב או לאחסן אותו, זה גם נותן לנו אה, יותר ספייס אה, לשמור דברים. כי ג'יגה וחצי לסרט על המחשב שלנו זה כבר יכול להיות כבד אחרי 10, 11, 20 סרטים לדוגמה, זה כבר 200 ג'יגה. אז אה, הנה הכלי הזה, המעולה הזה שנקרא Handbrake. ובאמת שהוא עושה את העבודה כמו שאתם רואים ועושה אותה בצורה מעולה אני מקווה שהשיעור הזה היה מועיל ונמשיך לשיעור הבא. אחד הדברים שאנחנו רוצים ללמוד כאשר אנחנו עורכים וידאו, הוא איך לעבוד עם מסך ירוק, וכדי שנוכל להשתיל מאחורינו כל רקע סוג שהוא, שיכול להיות. בסרטון הזה אני אראה לכם איך אני עושה את זה. אז אני בתוך חלון המדיה שלי, בחרתי סרטון, והבאתי אותו עכשיו אל תוך ציר הזמן שלי. כאשר הוא נמצא בתוך ציר הזמן, אני אלחץ קליק ימני עליו, ואני אלחץ על make composite shot. מה ש make composite shot עושה, הוא אורז לנו כאילו מעין סרטון בתוך הסרטון. טון. אם זה מסובך כרגע, אל תתעמקו בזה ותראו מה אני עושה צד אחרי צד. אז אני לוחץ על make composite shot, אני אקרא לו green, אתם יכולים לקרוא לו בכל שם שאתם רוצים, ואני אלחץ אוקיי. כרגע אנחנו נמצאים, שימו לב, בתוך החלון שנקרא של גרין. כלומר, ציר הזמן הזה הוא לא ציר הזמן של הסרטון, אלא ציר הזמן של הסרטון העצמו שיש לנו בפנים. שימו לב, הסרטון הזה, יצרנו אותו בקומפוזיצ'ות חדש, כאילו סרטון חדש, ואנחנו רצים עכשיו בתוכו. אנחנו צריכים לייבא את האפקט. של הגרין סקרין, מה שימחק לנו את הרקע הירוק שנמצא לנו כאן. אז בשורת החיפוש באפקט, אני ארשום גרין, ואני אלך לפריסט 2D אפקטס, גרין סקרין קי. כלומר, התוכנה כבר יודעת שאנחנו רוצים להסיר את הרקע הירוק, אז הם הכינו לנו מראש סוג של הגדרות מוכנות. אני גורר את הגרין סקרין קי על גבי השכבה של הסרטון, ממנה ארצה להוריד את המסך הירוק, ואני אשחרר את העכבר. שימו לב שאוטומטית נהיה לנו מעין דמקה כזה נכון? מעין משטח דמקה כזה, אבל עדיין יש לנו פה רקע שחור שצריך להסיר אותו, וגם עוד חתיכה של בד שחור שמפריע לנו. בכדי לעשות את זה, אנחנו נבחר בכלי המסכה שלנו. יש לנו כמה כלי מסכה. הכלי מסכה הראשון, כאשר הסרטון שלנו הוא בחור בכחול, אנחנו ניקח אותו מכאן, שזה המרובע הזה, ואנחנו נתחיל לגרור אותו על גבי המסך, ושימו לב שמה ש... שנגלה, זה רק אני בתוכו, אבל זה יוצר לנו בעיה. הבעיה העיקרית היא שאני לא יכול עכשיו לחתוך את החלק השחור שנמצא לי כאן. אז איך אני יכול לעשות את זה? אני אבחר בכלי הפינצטה, הפנטול, כלי היד החופשית, איך שלא קוראים לזה, ואני אבחר אותו. כאשר אני אתחיל ללחוץ על הסמן שלי פה, על גבי המסך, גם מחוץ לבמה עצמה, שימו לב, אני יכול לבחור אותו כמובן, כמו שאמרנו, בוחרים שהוא יהיה מסומן בכחול, ואז אני לוחץ לחיצה ראשונה, ושימו לב, נוצר לי פה ריבוע. אם אני נלחץ עכשיו עוד קליק אחד למעלה, הריבוע הזה יוצר לי עכשיו את המסכה. עכשיו, אני לא רוצה את החלק השחור הזה פה, אז אני אלחץ משהו כמו פה, ועכשיו אני יוצר מעין מסכה שהיא מותאמת לפי מה שאני רוצה. אז אני אמשיך ללחוץ ולסמן את כל החלקים שאני ארצה להסתיר אותם ומה שבתוך הריבוע זה החלקים שאני רוצה להראות. אז ברגע שעכשיו אני אעמוד פה ואני אסגור את המעגל כביכול של המסכה, שימו לב מה קרה. אני, אני אבחר בחזרה את כלי הסלקשן שלי ואני אסמן כלום על המסך כדי שאני רוצה שתראו ורק אני נושא, נותרתי על המסך כאשר ישנו רקע דמקה מאחוריי. עכשיו אם אנחנו ניכנס בזום עם הגלגל של העכבר אל תוך הסרטון, נוכל לראות שיש מעין קונטורה כזאתי, שאני ארצה גם להעלים אותה. איך אני בעצם עושה את זה? אני בוחר את הסרטון שלי, אני לוחץ על הסמן המשולש, ובתוכו יש לי כמה דברים. יש לי את המסכה שיצרנו, שימו לב, אני יכול להדליק אותה ולכבות אותה כמובן, כדי שהיא תהיה נגלית ולא נגלית, ואני יכול ללכת גם אל תוך החלון האפקט שלי. של אותו סרטון ולהסתכל בפנים. אז הדבר הראשון שאני רוצה לראות זה ה-Color Difference Key. אם אני אלחץ על ה-View-Mut, אני אוכל לראות בדיוק את היחס של השחור מול הלבן. הלבן זה בעצם אני, הדמות שמיוצגת כאן, ואני רואה שהיא בלבן מלא בצורה טובה, והיא לא באה לידי ביטוי שיש משהו של הפרעה כלשהי של צבע שעושה לי מעין תמונה פחות טובה. עכשיו, אם אני אלחץ על זה עוד הפעם כדי להקל על עצמי להבין את הקונטורה, אני אוכל לשחק עם המין, מקס והגמא שלי, כל אחד הביא מה שהוא רוצה, ושימו לב שאם אני אבטל את זה, אתם רואים מה קורה? אני יכול ממש לשחק עם הרקע הירוק שמאחוריי, ולהבין אם רואים אותו טוב או לא טוב. אני אחזיר את ההגדרות הראשיות, ושימו לב. כי כבר אמרתי, התוכנה תעשה לכם את רוב עבודה אם צילמתם בגרין סקרין, שהוא מספיק טוב. ונעבור לדבר הבא, מת קלינר. במט קלינר אני יכול להחליט על הפדר, לצורך העניין. פה יש לי, אתם רואים, שאני יכול ממש להקטין את עצמי וליצור משהו יותר רך. ועם הסמוד אני יכול, אתם רואים, גם לעקם את כל מה שיש פה מסביב לקונטורה שלי ולנסות להתאים את זה למה שצריך. אם צילמתם... גרין סקרין טוב, לא תצטרכו להתעמק בזה יותר מדי. והדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם זה הספיל רמובל. ספיל רמובל זה... לפעמים יכול להיות מצב שהירוק טיפה יזלוג על הגוף שלכם, זה פשוט חלק מתוצאות לוואי של צילום. אז כדי אה, להתגבר על זה, יש לנו בתוך הפריסט ששמנו גם את הספיל רמובל, ואני יכול לשחק איתו, ושימו לב, אם אני מגביה את זה למעלה, אתם רואים עכשיו, בעצם הירוק נגלה יותר, אבל אם אני אקח את זה יותר פנימה... שימו לב, הירוק נעלם. אז זה סוג של משחק שרציתי שתראו בתוך חלון האפקטים במידה והגרינסקרין שלכם לא יצא טוב, תוכלו לכוון אותו בעצם מתוך כאן. עכשיו, יצרנו את הרקע השקוף מאחוריי בתוך הקומפוזיצ'ות שלנו, שאני מסמן לכם אותה פה, וכאן אנחנו בעצם ניהלנו את כל מה שקשור אליה, ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נחזור לחלון האדיטור, ועכשיו הרקע מאחוריי הוא בעצם שקוף. אדמקה את השקוף. אני אקח את הקומפוזיט שוט שלי, אני אתן שכבה חדשה על ידי גרירה של השכבה של שוט, ועכשיו יש לי שני שכבות, שכבת וידאו שהיא מתחת ושכבת וידאו חדשה שהיא מעל. אני אקח סרטון שצילמתי מראש של איזה רקע כלשהו, ואני אגרור אותו מתחת. עכשיו שימו לב מה קרה בעצם. אם אני אנגן את הסרטון, ניתן לראות שנוצר רקע מתחתיי של וידאו מסוים ומסתכל עליו עכשיו למרות שזה לא יהיה בצוגה חלקה אבל ניתן לראות ממש את האפקט של שכבה מתחתיי בוידאו ואותי נמצא מעל עם שכבת הגרינסקרין אז ככה בעצם אנחנו מייצרים גרינסקרין בתוכנה עצמה כמו שאתם רואים, זה לא כזה מסובך, זה פשוט, אתם צריכים להתאמן על איך לצלם את הגרינסקרין ברמה טובה, ויש את השיעורים בתוך הקורס, שמראים גם איך אני עושה את זה עם הפופ-אפ גרינסקרין שלי. אני מקווה שהשיעור הזה עזר לכם, הגיע הזמן שתתחילו גם אתם לעשות רקעים שונים בסרטונים שלכם.